הסף, תעשו את זה. אני אומר פה את זה ליועצים המשפטיים, זה אפשרות ללכת לעליון ולנפנף את התביעה הזאת. על מה אתם מדברים? יקי, אבות אכלו בוסר ושיני בנים תקענה. לא, לא. דפנה, תעני בבקשה. אבל דפנה הייתה שהיו פה אבות. בסדר. דפנה לא חדשה. אז כמי שייצגה ומייצגת עדיין את העירייה בתביעה הזאת, אני רוצה לענות מבחינה עובדתית וגם התזה שאתה מעלה. היועצים המשפטיים, כלומר אנחנו ידענו שהתובע, שעורך הדין הוא הבן של עליזה זמיר, אגב לא ידעתי על השותף שלו, אבל העובדות האלה לא נמסרו לבית המשפט, לא על ידם ולא על ידינו. לדעתי, ובחנו את זה גם בזמן אמת, אין לזה שום נפקות לעניין. זה העובדה שהוא הבן של עובדת עירייה, איננו פוסל אותו מלהגיש תביעות בשם קבוצה תושבי העיר רעננה. אני חושב שאת טועה ומטעה. אני ודאי פשוט טועה ומטעה. עורך דין, ואני לא יודע איך את מייצגת את עיריית רעננה בתיק הזה, כשאת אומרת טענה משפטית או עובדתית שהיא לא נכונה בעליל. אם את מכירה את חוק תובנות ייצוגיות, החוק קובע בצורה מפורשת שעל המייצג לפעול בתום לב מוחלט. את רוצה לומר לי היום שייצוג של קבוצה מבלי לדווח או לגלות שהמייצג, בא כוח המייצג, הוא קרוב משפחה של עובדת בחירה ברשות, זאת לא עובדה שהייתה צריכה להיות לפחות בפני בית המשפט? אני מתפלא על מה שאת אומרת. רגע. אני פשוט מתפלא לא, עלייך. אני באמצע הדברים. מה לא שאני אתה... הייתי ממליץ לך, עם כל הכבוד, הייתי ממליץ לך, את עכשיו נמצאת בערכאת ערעור, ואני הייתי ממליץ לך להעלות את הנושא הזה בפני בית המשפט העליון, ואני חושב שכדאי לך לאמץ את ההמלצה הזאת. גם, מה גם שאין פה מה להפסיד. מקסימום עיריית רעננה יכולה לזכות פה ב-36 מיליון שקלים שאנחנו יכולים לחסוך לתושבי העיר. בבקשה, אילנה. קודם כל, אני מבקש ממך לא לטעון כלפיי שאני מטעה את עיריית רעננה. אתה יכול לחלוק על דעתי ולומר שאני טועה. מטעה בוודאי שלא. אני אומר מה שיש על ליבי, ואת לא תאמרי לי מה לומר. אני נבחר ציבור, ועם כל הכבוד לך, את בסך הכל פה יועצת משפטית שממונה, אני לא יודע מי מינה אותך כרגע, ואני לא יודע באיזה סמכות פה את מעירה לי הערות פה, אבל עם כל הכבוד, אני אומר את מה שיש לי לומר. אלי, לא מקובל עליי, אתה לא תפגע ביועצת משפטית שיושבת פה, היא עובדת ציבור, ובוא נוריד טון, בבקשה. היא לא עובדת ציבור, קודם כל, היא מסתכרת כיועצת משפטית חיצונית של עיריית רעננה. אני לא יודע מבחינת סמכות, אם יש לה פה את הסמכות או את הרשות פה, להעיר פה הערות לנציגי ציבור, אבל זה כבר עניין לנקודה אחרת. אנחנו... אילנה, בבקשה, תעני את התשובה. כן, רק את המשפט האחרון. לגופם של דברים, אני חולקת על דעתך. אני לא חושבת שיש פה חוסר תום לב, בוודאי אפילו אם היה פה חוסר תום לב, ואני לא חושבת את זה, גם אם היה חוסר תום לב, זה בוודאי לא עילה לתחיית התביעה. אני פשוט חושבת שאתה טועה. כשאת תהיי שופטת, את תחליטי מה שאת צריכה לעשות. אוקיי, בסדר, אלי. כרגע את לא בית משפט. אלי. עם כל הכבוד לך. בסדר, אוקיי. אני עובר לשאילתה השנייה בנושא מניעת ניגוד עניינים. כמה שהתשובה צפויה, אתה לא צריך להקריא אותה, כי התשובה שלך פה היא לא נכונה, אני לא מקבל את התשובה שלך. אלי, לא מקובל עליי. לא, לא מקובל שאתם על כל שאילתה תטענו שהיא לא מתאימה לשאילתה. מי אתה בכלל? מי נתן לך את הסמכות הזאת לטעון שהשאילתה הזאת לא מתאימה להגדרה של שאילתה? לא הבנתי. אני ממשיך. תמשיך. שאילתה בנושא מניעת ניגוד עניינים של ראש העירייה, סגנה וחבר מועצה מטעם חבר המועצה אלי אלוש. פנייתך אינה בגדר שאילתה כמשמעותה בפקודת מי העיריות. מי קבע את זה? אתה יכול לומר לי את זה? שהנושא אינו נוגע לעניין שהינו בתחומי פעילותה של העירייה כנדרש על פי החוק. מכל מקום, על נבחרי הציבור לפעול בהתאם לנועל ניגוד העניינים עליו הם חתומים, וככל שישנה טענה קונקרטית בהקשר זה, מומלץ להעלותה באופן ברור כמקובל. טוב, שאלת הבהרה, אני כבר אומר שאני לא מקבל את החוות דעת הזאת, אני לא יודע מאיפה הבאת את החוות דעת הזאת. אם ראש העיר, חיים ברוידה וחיים גולדמן, הממלא מקום שלו בוועדה לתכנון ובנייה, עברו איזושהי עבירה אתית או עברו עבירה על ניגוד עניינים, החוק, שהחוק יפעל בעניין הזה. לבוא לטעון שהשאילתה שלי היא לא שאילתה שנוגעת
לעבודת מועצת העיר, זה, אתה מבין שפה מדובר פה בטענה מצוצה מהאצבע, ואני מציע לך למשוך את הטענה הזאת, כי מה שאתה טוען פה זו טענה משפטית ועובדתית לא נכונה, והייתי רוצה לשמוע באמת את חוות דעתה של היועצת המשפטית דפנה קנן. אתה לא מנהל את הישיבה, רק להסביר לך. אני חבר מועצת עיר, אני הגשתי שאילתה ואני רוצה תשובה מהיועצת המשפטית. עם כל הכבוד למנכ״ל העירייה, הוא לא הסמכות לקבוע אם השאילתה שהגשתי היא עומדת בתנאי החוק או לא. הוא אומר, מה לעשות שהוא לא היועץ המשפטי. אלי. ואני מתעקש לקבלת תשובה. אתה יכול להתעקש כמה שאתה רוצה, אנחנו ממשיכים הלאה. לא, אתה לא יכול להמשיך הלאה. אנחנו בהצעות לסדר, סעיף 3. מה, עוד שאילתה אחת? שאילתה השלישית, תשובה לשאילתה בנושא מצב הניקיון ברעננה מטעם אלי אלוש. תענו על השאילתה השנייה, אני רוצה את חוות דעתה של היועצת המשפטית, אני דורשת חוות דעתה. האם... עיריית רעננה המשקיעה... אני מפנה את שאלתי... השאילתה שלך הופנתה לראש העיר ולא ליועצת המשפטית. אני ממשיך, עיריית רעננה... אדון גולדמן, אני יודע שאתה מאוד חושש. מראלי, אתה בא בידיים לא נקיות בעצמך. אתה בעצמך בא בידיים לא נקיות. אני יודע שאתה... שאתה היית סגן ראש עיר... גולדמן עזרזר, בשנה 2018, גולדמן עזרזר, גם נכנסת לתוך העירייה, גם קיבלת תפקיד של סגן ראש העיר, גם סיימת אותו, ולא הצהרת, לא בכניסתך, ולא ביציאתך, הצהרתון. אתה עברת עבירה, ואתה בא בידיים לא נקיות, אז לפני שאתה יוצא לשמש, תוריד את הקובייה של החמאה מהראש שלך. אדון גולדמן. ואתה לא, מר אלוש, אתה שאלת בשאילתה, והשאילתה לא הופנתה ליועצת המשפטית. תענה. השאילתה שלך הופנתה לראש העיר, ולכן קיבלת תשובה לראש העיר, והתשובה היא בדיוק כמו שראוי לתת לך. למה שלא תענה? כמו שחזיר, שפושטת לפה ואומר, כשר אני, כך גם אתה עם השאילתות שלך והלוליינות המשפטית, שאני לא יודע איפה למדת אותה, אבל מעניין מאוד, אולי אתה צריך לחזור ולעשות את הסטאז' מחדש. אז אני מבקש ממך, טול קורה מבין עיניך, תוריד את הקוביית חמה מעל הראש שלך לפני שאתה יוצא לשמש, לך תצהיר עכשיו הצהרת און על מה שלא הצהרת אז, לא בכניסה ולא ביציאה שלך, ואחרי זה תשאל על אחרים שכן הצהירו. אתה מוכן להצהיר? חיים, אני יכול לשאול? חיים, אני בשמש בלי החמה, אני יכול לשאול? חבר'ה, יושב ראש הישיבה ייתן לך רשות לשאול, אתה יכול לשאול, בינתיים אתם מתפרצים שלא על פי רשות הדיבור. תגיד לי, אלי, תקשיב רגע, מסתכלים עליך המון אנשים עכשיו. אתה מייצג, אתה מייצג את אלי, שאתה מתחמק משאלה. אני לא הפרעתי לך. אתה מתחמק משאלה. אני לא הפרעתי לך. אתה וגולדמן מתחמקים. אלי, לא הפרעתי לך, אין פה אף אדם סביב לשולחן הזה, כולל אני, שבשבוע, בישיבה הקודמת, באת ואמרת לי לגבי הנושא הזה שלי, והפעלתי והוצאתי אותו בכל הרשתות ללא יוצא מן הכלל. אף אחד מהיושבים סביב שולחן הקואליציה וגם האופוזיציה, אין פה שום חשד נגדו שהוא מנסה לעשות דברים. הבעיה היחידה שיכולה להיות כאן, ויכול להיות שגם אתה נפלת איתה בפח, כשאני נכנס לרשות העיר, אנחנו עשינו עכשיו פקל, נדע מה לעשות. אף אחד מאיתנו לא ניסה להסתיר פה. ואם לא אמרו לנו וטענו בפנינו על סמנטיקה כזאת, מצחיק הניסיון פה לייצר מזה דרמה. הוא הגיש את זה בסופו של דבר, באיחור או לא באיחור, זה הוגש. אף אחד לא מסתדר. אף אחד לא מסתדר. בואו, חבר'ה, אלי, בבקשה, אני מקריא. עיריית רעננה משקיעה מאמצים רבים בשיפור ושדרוג חזות העיר. בהובלת אגף חזות העיר גובשה תוכנית עבודה מפורטת בתחומי הניקיון והגינון, ואנו מיישמים אותה בימים אלו. למרות הצמצומים המשמעותיים שביצענו בתקופת הקורונה, כבר ניתן לראות התוצאות ברחבי העיר, את השתילה המסיבית, שדרוג הארוגות, מבצעי גיזום שהושלמו, ושיפור הניקיון במרחב הציבורי. אי אפשר להתעלם מהשפעות הקורונה. עם זאת, אגף חזות העיר חזר בהדרגה לשגרה ולפעילות מלאה. העירייה פועלת להעצים את המערך הניהולי באגף, במקביל לביצוע פרויקטים חדשים בשטח, כגון מרכזי פינוי גזם, הרחבת מערך המחזור, הגברת האכיפה הסביבתית ושדרוג הגינות הציבוריות.
אתם לא עניתם על השאלה. אני שאלתי האם יש לכם תוכנית מוסדרת ומאורגנת, מה אתם הולכים לעשות כדי שהעיר הזאת לא תיראה כמו שהיא נראית היום. העיר נראית, וזה לא, זה לא רק אוקיי, הטענה אז שלי, אני, דבר ראשון, זה טענה של תושבים רבים, העיר נראית היום כמו מזבלה אחת גדולה, ואני שואל, מה אתם מתכוונים, האם יש לכם איזושהי תוכנית מסודרת, ולא מה שנקרא הצהרות מצוצות מהאצבע, האם יש לכם תוכנית מסודרת, כיצד אתם מתכוונים, ומה אתם מתכוונים לעשות, כדי להחזיר עטרה ליושנה, שרעננה תחזור, למה שהיא הייתה, זאת אתה השאלה. אתה יודע, אלי, כואב לי לשמוע ממך להגיד על רעננה שנראית כמו מזבלה. סתר לי, תיסע לרשויות מקומיות אחרות, תראה מה נעשה בעיר. ניר, בבקשה, תענה לו. אני חייב להגיד לך, אני מתבייש. אני מתבייש פעם ממך. פעם שעברה אתה אמרת אתה לי שאני צריך להתבייש. אתה אל תפריע לי לדבר. אמרת לא לי הפרע... שאני צריך להתבייש. לא הפרעתי לך. אלי, אם אתה לא תיתן לדבר, אתה לא, גם לא תדבר, אני אומר לך. אל תפריע לי. בוא ננסה לעשות. אל תפריע לי ואל תיכנס לי לדברים, אני לא נכנס לשלך. שלא תעיז יותר. אחד, אני מתבייש בך כנבחר ציבור, כי אתה יורק יריקה אדירה בפרצופם של עובדים מסורים, שעובדים פה יומם וגם לילה בשלושת החודשים האחרונים, כנגד כל הסיכויים, בתוך משבר לא נורמלי, חודשיים וחצי עם 50% עובדים, ועושים את הכל כדי לענות לפניות התושבים וכדי לתקן את כל הליקויים ואת כל הבעיות שהמשבר ו-50% עובדים גורמים פה. זה אחד. הדבר השני, בהובלת, וזאת ההזדמנות מבחינתי ומבחינת כולנו, לומר תודה גדולה לכל העובדים שנושאים בנטל ובאמת נותנים מעל ומעבר. אני חייב להגיד לכם, אני מוריד את הכובע בפני כל אחת ואחד מהם. דבר נוסף, כתוב פה בעברית הכי פשוטה להבנה. בהובלת אגף חזות העיר גובשה תוכנית עבודה מפורטת בתחומי הניקיון והגינון, ואנו מיישמים אותה בימים אלו. אני חוסך מהציבור את ההקראה של כל היתר שכבר הוקרא. יש תוכנית עבודה מאוד מפורטת, מאוד מסודרת. העיר נמצאת בתהליכי פיתוח אדירים, ואני כבר אומר לך, אנחנו לא הולכים להחזיר עטרה ליושנה, אנחנו הולכים לעבור את זה בענק. כי מה שהתאים ללפני 10, 15 ו-20 שנה, היום כבר לא מתאים. הטכנולוגיות הן נחלת כולם. אותו שתיל שאתה יודע לקנות במשתלה, יודעים לקנות גם באילת. והדברים הללו, ואנחנו מחדשים פה הרבה מאוד דברים. רק לאחרונה, עוד לא הספקתם לראות אפילו, הכנסנו רכב תיעוד חשמלי ראשון מסוגו בארץ, שעובד כאן ברעננה. ואנחנו בדרך לעוד טכנולוגיות, והאגף עובר בימים אלו מהפכה אדירה, גם בתחום העבודה של הקבלנים, גם בתחום כוח האדם, גם בתחום ההכשרות, דברים שלא נעשו פה 10 ו-15 שנה אחורנית. ואני מדבר איתך על כך שאנחנו מחליפים פה תשתיות שעומדות פה כבר 25 שנה ויותר בהשקעות מטורפות, והעיר הזאת תהיה הראשונה בישראל. אנחנו התחייבנו על כך מהיום הראשון, ושוב פעם, זה לא קורה לבד, זה קורה עם עשרות עובדים מסורים, וצר לי שאתה מדבר על עיר וקורא לה מזבלה, זה פשוט מביש, זה לעג, אתה לא מכבד את העיר שאתה יושב בה, ואתה נציג ציבור. טוב, קריסטל, סליחה. קודם כל אני רק רוצה לציין שבפוסט שהעליתי, אני העליתי העליתי בפני התושבים, שאנחנו כמובן מעריכים את כל העובדים, אנחנו חושבים שהעובדים... הפוסט שלך לא מעניין כשקראת לפני רגע להגיד שאתה גר במזבלה. אל תפריע לי. תהיה מנומס. שאנחנו מעריכים מאוד את העובדים, אנחנו חושבים שהעבודה, שהעובדים עושים עבודה מעל ומעבר ועושים עבודת קודש, רק אולי אנחנו סובלים בגלל מה שאתה טענת בכל הפוסטים ובכל התקשורת, שראש העיר קושר את ידיך, ואתה לא מסוגל לעשות שום דבר, כראש העיר לא נתן לך לעשות שום דבר. אז אולי תסתדרו ביניכם, תגיעו להסדר ביניכם, ותתחילו לעבוד. אתה מקבל משכורת של 40-50 אלף שקל, אז תתחיל לעבוד במקום לצאת בסיסמאות. מתבייש, לא מתבייש, תתחיל לעבוד. אני מודה לך. תודה רבה. אוקיי, ניר, אנחנו עוברים לסעיף 3. אני חושב שהתושבים ענו לך. רק התייחסות, חיים, ברשותך, התייחסות קצרה לניר.
ברגע כן. שאתה אומר 10-15 שנים, אז אתה בעצמך יורק על פרסופם שאלה שהיו לפניך, וזה לא הוגן. אוי, יקי, נו באמת. חלילה, זה לא מה שאמרתי. הוא אמר על תשתיות, הוא לא דיבר על זה. זה לא מה שאמרתי, אמרתי שהטכנולוגיות מתקדמות. הוא ממש לא אמר את זה, יקי. ואנחנו מתאימים למה שקורה היום. יקי, הוא אמר שהתשתיות ישנות והוא לא ירק לאף אחד. ימים יגידו אם ראש העיר מרוצה מהעבודה שאתה עושה בחזות העיר או לא. בסדר גמור. על הכיפה. בסדר גמור. יש בינינו שיתוף פעולה. נכון מאוד. בסדר גמור, וטוב מאוד, בין הסגנים, אני לא יודע אם אי פעם היה שיתוף פעולה מהסוג הזה, מפגשים דו-שבועיים, אחד מול אחד, שלושה ביחד, וזה עובד. אנחנו בסעיף 3, הצעות לסדר. חיים, לפני הצעות לסדר, אני רוצה רק להעיר משהו. דבר אחד קצתי בו, כל דבר לתלות, יש פה בזמן האחרון פטנט, לא נכנסת כרגע לתוך הדיון שהיה. אבל יותר מדי כשלים נתלים, עכשיו זה הקורונה וזה בגלל הקורונה. יש דברים שהקורונה עושה אותם גם יותר קל. הקורונה הפכה להיות משהו להתחבא בו, משהו, ואני אומרת את זה כאן לכם, כי זה יכול מה שנקרא לחלחל. יש הרבה דברים שאפשר להמציא את עצמנו מחדש בתקופת הקורונה. ניר, אני ראיתי, אני לא מדברת כרגע על זה, אבל אתה עשית סרטון. אבל את לפני כמה משפטים, רונית יקרה, בתחילת הדיון אמרת שאת מצפה שהעירייה תחזיר כמה שיותר עובדים מחל"ת. איך זה קשור? נכון. אוקיי. אני אשמח שתספרי לי איך את מצליחה, או גם אני, כן, שלא יגידו חלילה שזה מגדרי, איך אפשר לעמוד ולבשל תבשיל במטבח כששתי הידיים קשורות מאחורי הגב. צריך אנשים שבאים לעבוד בבוקר, וכששולחים אנשים לחל"ת, אוקיי, מה לעשות? התפוקה יורדת. אנשים בעירייה לא צריכים להיות בחל"ת, זה נכון? לא צריכים, המדינה, אלא אם כן, יש המדינה, מחלות רקע וצריך לעבוד מהבית. אנחנו לא חיים, ניר, שנייה, ניר, אנחנו לא חיים בתוך בועה. אנחנו אחת הרשויות הראשונות שהחליטה להוציא לחל"ת עם תשלום, ואנחנו בין הרשויות הראשונות שהחזירו את האנשים לעבודה. רונית, חבל סתם, הנתונים רשומים, אף אחד לא מתכסה פה מאחורי הנושא של הקורונה, ממש לא. אנחנו נציג את הנתונים של כל הרשויות בהשוואה לרשות עיריית רעננה על התפקוד, ואתם תדעו את הדברים האלה, את האמת. אנחנו ממשיכים. רגע, אני רק רוצה להגיד לכם שבנושא של חזות העיר, למשל, במיוחד בתקופת הקורונה, ואני הסתכלתי הרבה פעמים, המרחב הציבורי הוא פחות בשימוש, זה יותר קל. אני מסתובבת, אני רואה, אני מבינה דבר או שניים. טוב. אנחנו עוברים לסעיף 3, הצעות לסדר. אני אבקש מחברת המועצה עדית דיאמנט להציג את ההצעה לסדר היום שהגישה. טוב, חזרה לקורונה. בחודש הקרוב, באוגוסט לדעתי, אנחנו צריכים לפרסם את הקריטריונים לתמיכות של 2021, ואני חושבת שהתקופה המיוחדת שאנחנו נמצאים בה מצדיקה התייחסות שלנו, של מועצת העיר, לנושא התמיכות, ולבקשה שלי, שאני תכף אביא אותה להחלטה, ישנם כמה סיבות. תוצאה ממגיפת הקורונה, שנת 2020 הייתה שנה קשה גם לתושבים וגם לעמותות רבות, ביניהם עמותות שנתמכות על ידי עיריית רעננה. מכמה סיבות? רוב העמותות תלויות בתרומות להמשך קיומם, והמצב הכלכלי הקשה הקיים בעקבות מגיפת הקורונה מקשה על גיוס תרומות. כשאנשים אין להם כסף לאוכל, אני מניחה שהם גם תורמים פחות, והמחיר משלמות העמותות. חלק מהעמותות מבוססות על הכנסות עצמיות שנובעות ממתן שירותים שונים, למשל עמותות בתחום התרבות, והעמותות האלה חלקן אפילו עכשיו עדיין לא יכולות להגיע למצב שהן מספקות את כל השירותים שסיפקו בשנים קודמות, ולכן גם ההכנסות העצמיות שלהן נמוכות יותר. יש עמותות שמספקות עזרה לנזקקים, ואם מספר הנזקקים עולה, אז גם הצורך שלהם לעמוד בצרכים של הנזקקים גם עולה. ואנחנו בנוסף לכך, בין הקריטריונים למתן תמיכה לבנייה של מבני ציבור, שיפוצים וסחירות, הקריטריון כרגע עם העדפה הכי גבוהה הוא הקריטריון שמדבר על בנייה חדשה. ומי שמכיר את סעיפי התמיכות, ישנם הקריטריונים של עיריית רעננה לתמיכות הם מאוד מפורטים, נותנים משקלים שונים לסוגים שונים של עמותות, אבל בכל העמותות, בכל הסוגים כמעט, יש אחד שאפילו זה יותר, 10% מהקריטריונים או מסך התמיכה מחולק על פי שיקול דעת של חברי הוועדה. שיקול דעת של חברי הוועדה זה דבר מאוד חשוב, אבל הוא לא
לא בהכרח משקף את שיקול הדעת של מועצת העיר. ואני חושבת שהשנה הזאת, שיקול הדעת הזה צריך להיות של מועצת העיר, שהיא בסופו של דבר זאת שמאשרת את התמיכות. לכן, אני מבקשת ממועצת העיר לקבל את ההחלטות הבאות. מועצת העיר מנחה את ועדת התמיכות להקצות את 10% התלויים בחוות דעת הוועדה, זה אמרתי שזה חופשי לוועדה, לנושא הצרכים המיוחדים בשל מגיפת הקורונה. ועכשיו השאלה היא איך ועדה תדע מהם הצרכים המיוחדים לוועדת הקורונה, וזה מתחבר ללמה אנחנו צריכים לפרסם את האינפורמציה הזאת. למה חשוב להודיע את זה עכשיו? כי אני מציעה שנבקש מהעמותות שמגישות את הבקשות שלהם לתמיכות, כחלק מהקריטריונים או חלק מהאינפורמציה שמגיעה אליהם, שעמותות שחושבות שהן ייפגעו או נפגעות בשנת 2021 מהקורונה, יסבירו במה זה פוגע. האם ההכנסות שלהם קטנו, האם השירותים העצמיים שלהם קטנו, האם הם יצטרכו לדעתם לתמוך ביותר גופים, כך שהוועדה כשהיא תקבל החלטה לגבי ההשפעה של הקורונה על העמותות השונות, יהיה לה איזה שהם נתונים לפניה, והיא לא תצטרך להפעיל שיקול דעת כמו נדמה לי שלא ייפגעו, נדמה לי שכן ייפגעו, אני חושב שככה ואולי שכן ואולי שלא. נתונים ממשיים צריכים להגיע מידי העמותות עצמם. ולכן מבקשי התמיכה התבקשו לציין האם ובמה צפויה המגפה להשפיע על תקציב העמותה לשנת 2021. וההחלטה השנייה אני מבקשת לקבל, לשנות את העדיפות של מתן התמיכות למבני ציבור באופן שהבנייה החדשה תתוקצב בעדיפות אחרונה. אני חושבת שכשעמותות קשה להם לסגור את התקציב היומיומי שלהם והתקציב שלנו, אני חושבת שהתקציב התמיכות של עיריית רעננה גם צריך לשקף את את השנה הקשה שאנחנו הולכים לעבור אותה, במיוחד שאנחנו לא הולכים לעלות את הארנונה סוף סוף. בזמן שהמשק נאבק על קיומו, עדיף להקדיש את התקציב לפעילות קיימת ולחכות עם בנייה חדשה לשנים הבאות. ולכן אני חושבת שסדרי עדיפות בחלוקת התקציב למבני ציבור צריך להיות בקשה לעזרה בשכר דירה, בקשות לנגישות, בקשה לשיפוצים קלים, בקשה לשיפוצים נרחבים, ורק בסוף בקשות לבנייה חדשה, שזה בדיוק הפוך מאיך שהקריטריונים האלה נראים היום. אז אני אשמח אם למישהו יש משהו להגיד, נדון בזה, נעלה את ההצעה לסדר היום ונקבל או לא נקבל את ההחלטה. אריאל, בבקשה. נועל התמיכות קובע כי לבד... אני רק רוצה לציין שאנחנו כמחווה של רצון טוב... מה? אז הוא שבא? אז השנייה, אוקיי. אני פשוט כבר יקדים ויאמר שכרצון טוב, למרות שהבקשה שלך, ההצעה לסדר, הוגשה אחרי המועד. לא, הוגשה אחרי המועד. זו בזמן, אבל השנייה. זה ההצעה הזאת, הוגשה בזמן. של יקי, אוקיי, סליחה, אוקיי. אז אני לא הייתי מותקן מספיק, סליחה, אוקיי. נועל התמיכות קובע כי לוועדה ניתנה הסמכות להמליץ על חלוקת התמיכות על פי הקריטריונים שנקבעו ובהתאם לשיקול דעתה. בטוחים אנו כי הוועדה תיקח בחשבון את מכלול השיקולים והנסיבות לרבות משבר הקורונה בבואה לדון בנושא לקראת שנת 2021. במסגרת הפרק העוסק במבנים רשאית העמותה לבקש את התמיכה בהתאם לצרכי השכר דירה ובינוי. העמותות מכירות את צורכיהן לרבות בתקופת הקורונה ולפיכך אין משמעות לשינוי בסדרי העדיפות המבוקשים. על כן מוצע להסיר את ההצעה מסדר היום. מי בעד? רגע, אני רוצה אריאל לדייק את זה. זה נכון שיש הבדל, הן מגישות את זה לשכר דירה או לבנייה ושיפוצים, אבל גם מתוך הבנייה ושיפוצים, כשהם מגישים בבקשה לשיפוצים, הבנייה החדשה נמצאת בעדיפות מעל למשל נגישות, מעל למשל שיפוצים קלים, מעל למשל שיפוצים גדולים. זה נכון שהעמותה יכולה לבחור בין שכר דירה ובין שיפוצים, אבל גם בתוך השיפוצים ישנם סדרי עדיפויות. עדית, את העלית נושא שהוא מאוד מאוד כאוב וחשוב, ואנחנו עוסקים בו, ואני מן הסתם לא יודע תוך פרט מה מסוים, אבל אנחנו נעסוק פה. כרגע הדברים שעמדת על סדר היום מבחינתנו, אנחנו רוצים לעשות את העבודה הנקייה. פשוט צריך לקבל את זה. אז אני, מי בעד הסרת ההצעה מסדר היום? ארז, בעד, הסרה, בעד, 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 בעד. צבי נדב, נגד? נגד. נגד? נגד. נגד. נגד.
אוקיי, אנחנו עוברים להצעה הבאה. אבקש מחבר המועצה, לא יודע, או יקי או אלי אלוש, להציג את ההצעה לסדר היום. זו הצעה שהגיעה... אז ההצעה הזאת הגיעה באיחור, ואנחנו בכל זאת הסכמנו לקבל אותה. אני רוצה לדעת למה היא הגיעה באיחור, אם הגיעה באיחור, אני לא אקריא אותה ונעשה אותה בפעם הבאה. כי יש עד 72 שעות לפני ישיבת מועצה להגיש הצעה לסדר, כמו שנאמר בפקודת העיריות. היא הגיעה ביום ראשון, בצהריים. שעות, אין בעיה, אתה יודע, בשיווק, במקרה של... לעלות פעמיים זה יותר טוב, אנחנו נעלה את זה בישיבה הבאה. מצוין. תודה רבה. אוקיי, אנחנו בסעיף 4, הנחת החלטות ועדת הנחות בארנונה מיום 24/3/2020 על שולחן המועצה. אנחנו מניחים בפניכם את החלטות ועדת הנחות בארנונה מיום 24/3/2020, נשלחו אליכם מבעוד מועד. אני אבקש מיוסי גזבר העירייה להציג. טוב, נשלחו לכם החלטת הוועדה. ההנחות מסתכמות בכ-70,000 שקל, 39,000 שקל בגין השנה השוטפת ו-30,000 בגין שנה שעברה, כלומר 2019. זה מונח למעשה, זה גם לא לאישור. אוקיי, חיים, יושב ראש הוועדה, אתה רוצה גם להתייחס? כן. כהרגלנו בוועדת הנחות בארנונה מגיעים אלינו באמת בקשות של תושבים שאנחנו תמיד ותמיד מתייחסים לעניין בכובד ראש ובאמת בהתחשבות. הפעם דווקא בגלל שיש קורונה, למרות שיש כאלה שלא חושבים שצריך להתחשב בקורונה ושהיא לא עושה, לא כל כך משפיעה, אנחנו חשבנו, מצאנו נכון דווקא ביתר שאת לבחון כל תיק ותיק שהונח לפנינו במידת בית הלל, ואני שמח על זה שאנחנו כעירייה, אני גאה בעצם שאנחנו כעירייה מסוגלים לתמוך ולו במעט במשפחות שהן מוכות גורל ברעננה, ויש כאן לא מעט כאלה. אני מקווה שתמיד אנחנו בכל דיון, בכל תיק, אנחנו גם לוקחים בחשבון את העניין של מתן אפשרות לסייע למשפחות האלה כדי שהן בהמשך יוכלו לעמוד על הרגליים, ועל כך אני גאה. ואני מודה לכל חברי הוועדה, ליוסי הגזבר, ליועצת המשפטית של הוועדה תילה סובל, לנציגי אגף הגבייה וגם לנציגה של אגף הרווחה ולכל חברי המועצה שהם חברים בוועדה כמובן, ענבר וצבי, בזמן האחרון לא ראינו אותך כל כך שם, אבל בעזרת השם אנחנו מתגעגעים אליך ולהצעה הטובה שלך תמיד, ואנחנו נמשיך לעשות למען התושבים כולם. תודה. יישר כוח. אנחנו עוברים לסעיף 5, אישור הסדרי פשרה למחיקת חובות על פי סעיף 338 לפקודת העיריות. החומרים הגיעו, נשלחו לכם, ואבקש גם במקרה הזה מיוסי גזבר העירייה להסביר. נוהל מחיקת חובות של משרד הפנים מקנה לעירייה את הזכות להגיע להסדרי פשרה עם חייבים, וזאת לאחר שלמעשה קלו כל הקיצים, התוצאות של פעילות האכיפה המשפטית והמנהלית לא נשאה את התוצאות. מובאים לכם למעשה הסדרי פשרה שבוצעו במהלך 2019-20, רובם למעשה, אם זה חברות שנסגרו, אם זה נישומים שאוכל עליהם ההנחות המגיעות להם ברטרו, דבר שהם לא דרשו. מדובר למעשה מחיקה של 1.7 מיליון, כאשר גבינו 1.4 מיליון, וזה למעשה לאחר שבאמת לא היה מאיפה, לא היה לא לממש נכסים ולא לגבות בשום דרך אחרת. אז זה מובא לאישור. אוקיי, אנחנו עוברים להצבעה. אפשר לשאול שאלה? כן. מישהו יכול להסביר לי מה זה עיקר החוב אינו יתרות כביש ישנים שהתיישנו? כן.
כן, יוסי, תסביר את זה. חוב שנובע מעל 7 שנים שלא נדרש. אם זה כביש, זה תלה סלילה. ומה זה פרויקט חובות היסטוריים, עסק ונכס העירייה? איזה מספר? 30. שוב, מדובר פה, כמו שרואים פה, אין פה נכס, כי העסק, הנכס הוא שייך לעירייה, ובחובות שחלה עליהם כבר התיישנות. כלומר, לא היה מאיפה לממש נכס. הנכס שייך לעירייה? לא, הוא שכר נכס ששייך לעירייה, מי שהיה בנכס הזה. ולא שילם את ארנונה. ולא שילם, כן. בסדר, דבי. אוקיי. אנחנו עוברים להצבעה. מי בעד אישור הסדר הפשרה למחיקת חובות על פי סעיף 338 לפקודת העיריות? בעד, בעד, בעד. תעבור שמית, אתה חייב לקרוא בשם כשאתה פונה. אני עובר שמית, אני מצביע לכל אחד. דרורה. לא, אל תצביע, תגיד את השם. דרורה, אני לא זוכר את השמות של כולם. נעזור לך. לא, לא, מה פתאום? חייזמן, כן. חיים גולדמן, בעד. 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 צבי. בעד. נמנע. בעד. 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 אוקיי, אנחנו עוברים לסעיף 6. אישור מתן הנחות למוסד מתנדב לתועלת הציבור, לפי סעיף 5י לפקודת מיסוי העירייה ומיסוי הממשלה, פיטורין 1938. גם במקרה הזה החומרים נשלחו לכם. ויוסי, כן. תמשיך הלאה. טוב. עד 2018 כהל למעשה משרד הפנים הוא שנתן את הפטור, את ההנחה בשיעור 2/3 לעמותות. החל מ-2019 זה עבר לאישור הרשות. כאשר הנוהל קובע סדרה ארוכה של קריטריונים, במידה והעמותה לא עומד באחד מהקריטריונים, למעשה אין אפשרות לתת את ההנחה. השנה ההגשה היא עד חודש אפריל, כאשר בחודש יוני צריכה להתקבל ההחלטה. ניגשו 15 עמותות, 7 שמופיעים בדף הראשון, אישרנו אותם, שעמדו בקריטריונים. 7, סליחה. ובדף השני ישנם אותם עמותות שלא אושרו כי לא עמדו בקריטריונים, ואני אפרט מה כל אחד מה הסיבה. משאלת לב, מטרתה הגשמת חלומות לילדים חולים, לא עומד בקריטריון ששכר המנכ״ל שלהם הוא מעל שכר מנכ״ל של משרד ממשלתי. סליחה? שכר מנכ״ל של משרד ממשלתי הוא 44,000 שקל ושם זה היה מעבר. אפילו אם זה בשקל זה מעבר. אבל כי זו משאלת לב, זו עמותה מדהימה שעושה דברים מדהימים למען ילדי חולים, אולי ראש העיר ימצא איזשהו פתרון. שוב, אני עובד על פי החוק, אנחנו רוצים לעזור איפה שיכולים לעזור, במקרה הזה לצערי הרב לא יכולים. שוב, צריך לזכור, קודם כל הפעילות, הנוהל צריך להיות שהפעילות היא רובה לטובת תושבי רעננה וזה לא המקרה. בנוסף, כמו שאמרנו, שכר המנכ״ל עובר שכר שמנכ״ל של משרד ממשלתי, כלומר מפה לומדים גם שאם עמותה מסוגלת לתת שכר כזה, אז לא הכל הולך לפעילות לילדים. חיים בפלוס, הסיבה שוב, לא משרתת כלל לתושבי רעננה, והיא גובה שירותים בתשלום, כלומר זה לא שירותים בהתנדבות. מתת, למעשה זו עמותה כבר שנסגרה, וגם מספקת שירותי רפואה בסין. אסור בכלל שירותים בתשלום? תשלום שהוא נמוך, לא, תשלום שהוא נמוך מחירי השוק צריך להיות. התשלום צריך, נבט, נבט, עמותה שעוסקת בחלוק, באספקת ארוחות, לחמניות, סנדוויצ'ים לילדים. העמותה הזאת לכאורה עושה את זה ללא תשלום, אבל למעשה רשויות ומשלמות, מממנות את זה. ב-2018 הכנסות העמותה עמדו על 4 מיליון שקל וההוצאות על 2 מיליון. כלומר, נשאר שם עודף של קרוב ל-2 מיליון שקל מהפעילות השוטפת. לכן לא מצאנו נכון לתת את ההנחה. גמלאי בזק, שוב, זו עמותה סקטוריאלית, לא לכלל תושבי רעננה ולכן הם לא זכאים. הפדרציה הציונית, תפלד, זה למעשה עוסקת בהשכרת דירות ולכן לא קיבלה. האוניברסיטה הפתוחה, היא זכאית לקבל הנחה. שם למעשה הכללים של העמותות לא חלים עליהם, מבחינת שכר מנכ״ל וכיוצא בזה,
אבל ההנחה צריכה להינתן אך ורק לשטחים המשמשים ללימוד. ומאחר ובאוניברסיטה ישנם שטחים שהם גם לפעילות מסחרית והשכרות, לא נתנו את הפטור. הם, לאחר שאנחנו נגיע, אחר שנבחן מה השטחים הרלוונטיים שאכן עוסקים בלימוד, להם ניתן את הפטור בהמשך. וויצו, שוב, עניין של שכר מנכ"ל שהוא גבוה, ולמעשה יש שם פעילות של מכירה בנכס המבוקש. אוקיי, רבותיי, אנחנו עוברים להצבעה. מי בעד אישור מתן הנחות למוסד? סליחה, יש לי שאלה. כן. אני ראיתי שמרכז סיוע לנפגעי ונפגעות תקיפה מינית לא מופיע באף אחת משתי הרשימות האלה, אז אני רוצה להבין לפי, כאילו, האם, איך עמותות ידעו להגיש את הבקשה? כי מרכז סיוע, אני יודעת ששנים נאבקו עם משרד הפנים בשביל לקבל את הפטור הזה. שוב, קודם כל זה הגשה, זה בקשה שהם צריכים להגיש. לא כל עמותות ניגשו, כי הפטור שניתן הוא לא פטור לשנה. הוא פטור שהתוקף שלו לשנתיים, אז יכול להיות שהם נושאים פטור מלפני שנה. אז הם צריכים לעשות את זה לשנה הבאה? אתם יודעים אם הם מקבלים פטור מרכז סיוע? אפשר לבדוק את זה, אבל מזיכרון בעבר תמיד המלצתם לתת, אז אני מניחה שזה המצב, כמו שיוסי אמר, כנראה שפשוט עדיין הפטור שלהם עדיין תקף. הפטור שלהם בתוקף, אוקיי. אוקיי, אנחנו עוברים להצבעה. מי בעד אישור מתן הנחות למוסד מתנדב לתועלת הציבור לפי סעיף 5י לפקודת מיסי העירייה ומיסי הממשלה, פיטורין 1938? ארז? בעד. בעד. אילן בעד. רחם? בעד. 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 אוקיי, פה אחד. אני, לצערי אין לנו בקבוקי יין פה על השולחן, אבל יש לנו חבר מועצה שבדקות אלה הפך להיות סבא מספר 11. רחמים, אוהבים אותך, שיהיה לך מזל טוב. זה כבר... מזל טוב, רחמים, מזל טוב! תודה לכולם, תודה. מתי תהיה משנה לראש העיר, רחמי? אחריך. יאללה, בוא נחגוג כפול. גם משנה, גם סבא ל-11, קדימה. אתה יודע מה, ביקשת? יקבל, תודה, באמת. כל הכבוד, ברוידה, שאתה מכבד. 100%. כל הכבוד שאתה מעריך את האנשים שהלכו איתך. איך לא חשבתי על זה. כל הכבוד, ברוידה. 100%. אוקיי, אישור מועצת העיר להערכת... מה עם אילן, מה עם אילן? לא יקבל משנה? אישור מועצת העיר להערכת תוקף חוק עזר לרעננה, שמירה, אבטחה וסדר ציבורי, תשע"ז, 2017, גם החומרים הועברו אליכם. יוסי. טוב, החוק הזה הוארך על ידי הממשלה עד 2021, ואנחנו מבקשים לאמץ את ההארכה. מישהו שאלות? מי בעד אישור הארכת תוקף חוק עזר לרעננה, שמירה, אבטחה וסדר ציבורי, תשע"ז, 2017, עד ליום 31/12/2021. מדברים על הערכה של תל אבטחה, נכון? זה כן. השם הקצת, כן. קצת פשוט עוד כן. כסף מהתושבים. כן. לא ארז. רגע, רגע, ב... לפני שניגש להצבעה, אני רוצה להתייחס לזה. אוקיי. אני לפני שבוע בערך ביקשתי וקיבלתי התייחסות של חברה לייעוץ ארגוני בשם כוורת ש... עשתה עבודה בעיריית רעננה. אחת ההמלצות שלה הייתה קיצוץ מיידי, אחר כך יותר, של 250 אלף שקלים בנושא של אבטחה. אז לא מתיישב לי כל העניין הזה. עכשיו, העלית הארנונה בתוך שנה וחצי בכמעט 7%. אז גם זה, כל הדברים האלה לא מסתדרים לי עם חידוש הזכות לגבות היטל אבטחה, במיוחד שההיטל נקבע לכל משפחה על פי מה שנקרא הקריטריונים של הארנונה לכל דבר. אז למה בדיוק בזמן הזה אתה לא מוצא כאן עוד סעיף, עוד דרך להקל, גם מבחינת לא לגבות עוד משהו מהתושבים, גם מבחינת אני לא מבינה איך זה מתיישב עם הדוח של אותה כוורת, שיש לי מה להעיר אבל אני זוכרת את הסעיף הזה, וגם בהתייחס לעובדה שהארנונה עלתה ב6.5%. אגב, עדית באתר העירייה, מרכז הסיוע לנפגעות קיבל בשנה שעברה, כן, בפרוטוקול של שנה שעברה.
לשאלתך רונית, אני נמצא פה גם הקב"ט, והייתה תוכנית התייעלות מאוד גדולה בנושא של אבטחה, חושב שכמיליון ש"ח, ביחד עם האגפים. הקב"ט הזה תמיד היה יעיל. ברוך השם. קב"ט מצטיין. אני חושב שסתם לדוגמה, משימות כמו אבטחה כפולה ביד לבנים ובמשכן, שאת מכירה מצוין. ובבתי ספר. נעשה שם מערכת של התייעלות גדולה ומשמעותית, וגם הכסף הזה ילך בסוף לתושבים. אז חשוב להגיד, נעשתה התייעלות מאוד גדולה בנושא רגע, הזה. רגע, אריאל, אתה אומר שקיצצתם בתקציבים? אני אומר שהייתה התייעלות משמעותית מאוד. התייעלות זה קיצוץ, מה שעשיתם זה בעצם כתבתי לך, זה לא שום תוכנית התייעלות, זה סתם תוכנית קיצוצים גורפת שהומלצה כאן, ולדעתי אני לא יודעת שמה הייתה הביצה והתרנגולת. החברה לייעוץ ארגוני אמרה לכם או הפוך, אבל אם באמת לקחתם גם בנוסף תוכנית קיצוצים, הורדתם שומר בשער אחד של בית ספר, הורדתם שומרים במקום אם הורדתם שומרים במקום שיש גמלאים, ביחד עם זה, אם זה היה לכם נראה יותר מדי, או במועדונים, אז אתם יודעים מה זה קיצוצים שפוגעים בשירות, ועכשיו גם בכל זאת אתם רוצים להמשיך לגבות את היטל אבטחה. אני חושב שאין מחלוקת רונית, ואמרת ורשמת את זה גם את, שצריכה להתבצע התייעלות, ובשביל זה יש דרג מקצועי, וישבנו המון ביחד עם הנהגת העיר, וניסינו לראות סתם לדוגמה בנושא ההבטחה, הייתה תוכנית שלמה של התייעלות, השירותים לתושבים לא נפגעו, ועדיין רעננה מאוד מאוד ייחודית בכל קריאה של פנצ'ר, וב-16,000 קריאות מוקד בחודש, הביטחון שם הוא מקום שני. 16 או 13? לדעתי זה בין 13 ל-18. פשוט בדוח היה כתוב 13 והם הלינו על זה. אני חושב שבין 13 ל-18 זה נע ונד כל הזמן, ובקורונה זה קצת השתנה, אבל בסוף השירות לתושב בנושא של ביטחון אישי הוא מצוין. אגב, הסקר שהיה זה אחד הנושאים שהציבור מאוד שבע רצון לגביהם, ועדיין לקחנו תוכנית התייעלות בנושא הזה, והצלחנו לחסוך כמיליון ש"ח, ובאמת מגיע יישר כוח גם לדרג המקצועי, גם לאגפים. זה נעשה בשיתוף עם ניר, עם מיכאל במתקני התרבות, בגיבוי מלא של ראש העיר, ויישר כוח על זה. רגע, אנחנו בתוכנית, יש תוכנית מסודרת, תוכנית התייעלות מסודרת? ברור שיש תוכנית. ביקשתי ואמרתי לך אריאל שאני רוצה לראות את התוכנית שנגזרת מאותה כוורת בכל אחד מהאגפים בצורה מפורטת, אבל זה לא הנושא. אם אני רוצה להבין, אם הורדתם, קיצצתם שומרים ושעות שמירה והכל בבתי ספר, לא הורדנו בבתי ספר, חוזר ואומר, לא קיצצנו. למה? אז אוקיי, למה? לא, אל תגידי שקיצצנו, אנחנו החזרנו. קיצצתם, אני ראיתי, אני... אנחנו החזרנו. לא הורדנו. חד משמעית לא רד. אומר לך, רוצה לחזור ולומר, אני יודע גם להודות לפעמים, אנחנו קיבלנו החלטה כדי לנסות ולחסוך ולהוריד שומר נוסף, לא שניים אלא אחד בבית ספר. ופנו אליי יושבי ראש עבד, ופנו אליי גם אנשים פה שנמצאים סביב לשולחן הזה, ולמחרת היום זה הוחזר. אז לא צריך לחזור ולהגיד שהורדנו, כי לא הורדנו. לא, אתם גם הזכרתם את זה עכשיו בדוגמאות שרציתם לרמז על מחדלי עבר. הזכרנו את הדוגמאות, הזכרנו את הדוגמאות, ואני יכול להזכיר לך שאת אותו דיון, את אותו פרוטוקול שתקראי עכשיו, בישיבות מועצת העיר, כשאני הייתי בצד השני של המתרס, אם אני לא טועה, ניר יעדכן אותי, שנינו הצבענו לאחר שהסבירו גם בעד הנושא של הדברים האלה. אבל עכשיו, אבל אז כשאתם הצבעתם לא הייתה עלייה שמתקרבת שהיא מעל 6.5% בארנונה, לא היה מצב שמקצצים, ולא הייתה חברה שהמליצה לקצץ בביטחון. אז באותה תקופה, אז אין לך שום מנדט היום לבוא למשבר הרעננה. אז באותה תקופה הייתה אגרת טיול שמבחינת היחס שלה היום לארנונה היא חצי ממה שאנחנו משלמים היום על הארנונה. אני אומר לך, תבדקי את הדברים האלה. אגרת הטיול ששילמו בקדנציה הקודמת תושבי רעננה היא מחצית מהסכום
שאנחנו משלמים היום בעלייה שאת מציגה כל הזמן. חיים כל אולי עבודות הגיול היו פי כמה יותר גדולות גם. מה? רגע, אתם מציעים לקצץ בביטחון? אני לא הבנתי. רגע, אני רוצה להתייחס. זה הצעה בעצם? ניר, בוא תגיד את זה, אנחנו נעבור להצבעה. לא, ממש לא, להפך, אנחנו מבינים על זה. אני ברשותך רוצה להתייחס. ניר, קצר מאוד, ניר. לא, שנייה, ניר, שנייה, ניר חיים, אני רוצה להגיד לך דבר אחד. קודם כל, אתה כבר סוגר עוד מעט שנתיים. שנה ושישה חודשים וחצי. אוקיי, אל תקשור בין, ואתה מספיק שנים חבר מועצה כדי לדעת לא לקשור בין ההיטלים האלה למיסים האלה. מה זאת אומרת? למה לא לקשור? ודבר שני, כמו שאמרת, אתה סוגר שנה ושישה חודשים. כן. כמה? תהיתי בכמה ימים, בסדר? זה הזמן להפסיק בכל פעם שאנחנו רוצים לשפר משהו, לדבר על העבר, לדבר מה היה כשהיית בצד השני, לענות על מחדלים בתשובה על מחדלים של אחרים לשיטתך. אנחנו, בוא נהיה עניינים. אוקיי. ואני חושבת שהעלית ארנונה בשיעור כזה, אני לא הייתי באופן גורף לאור כל מה שאמרתי. אתה לא יכול להשית עוד מס על תושבי רעננה. הרי בסוף זה בתוך הארנונה. אם לא היית מעלה את הארנונה, הייתי חושבת אחרת. אז אורנה, אני עוד פעם עכשיו חוזר ואומר, הכסף זה לא משנה אם הוא הולך על ארנונה או הולך על אגרת טיול. זה אותו כסף. רונית, בוא, אנחנו עוברים להצבעה. אנחנו עוברים לזה. מי בעד? בעד. אילן בעד. רחמי בעד. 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 נגד. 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 אוקיי. אנחנו עוברים לסעיף 8. אישור מועצת העיר לתיקון חוק עזר לרעננה מניעת רעש, התש"פ 2020. אני מציעה שלפרוטוקול תגיד מה הוחלט. הוא רושם את הדברים האלה ואנחנו אחר כך זה... לא, אבל לא אמרת, רק אמרת... 11 בעד, 7 נגד. עזוב, ניר, עזוב, חבל סתם. מה? ברשותך. כי אולי התושבים שצופים בנו לא בהכרח מבינים על מה הולך פה. רבותיי, כזכור לכם, יחידת הביטחון העירוני, שמונה ג'יפים וסיירים, אוקיי? הוקמה לפני שנים רבות, והיא באמת גאוותה של העיר רעננה. יושבים שם אנשים שעושים עבודת קודש, מדי שבוע מצילים חיים של תושבים, הם המענה שלנו לכל אירוע רפואי בבית ספר, בגן ילדים, בכל דבר, הם אלה שמהווים את כוח העזר המהותי והחזק בשמירה על הביטחון שלנו בלילות ובימים, הם אלה שעוצרים פה לא מעט אנשים שבאים כדי לעשות פה עבירות פער, מה שנקרא, פעילות עבריינית בנושאי רכוש, הם עוצרים פה אנשים, עושים פה עבודת קודש, והעבודה הזו, אני רוצה להגיד לכם, הכסף הזה ידוע לכולם, זה כבר שנים, מיועד ליחידה הזאת. זה שובר השוויון שלנו במלחמה על ביטחון התושבים. ושוב, אמר חיים גם, ואני אחזור גם על זה, גם אנחנו, כשישבנו באופוזיציה, תמכנו בדבר הזה, וזו תמשיך להיות גאוותה של רעננה, כי הם באמת מצילים חיים. ניר, אתה לא צריך כאן לספר, אתה לא צריך בתכלי לא לספר על גאוותה של רעננה, מה שנקרא, אני עבדתי באופן הדוק לצידו של ראש העיר שהקים וביסס. ולכן אני מתפלא שאת מצביעה היום נגד. אל תשסה את דבריי. לכן אני מתפלא שאת מצביעה נגד. אל תשסה את דבריי, תן לי לדבר, תפסיק. את ראש העיר אתה מדבר במקומו, את זה, די, אל תדבר במקומי. אני, אגב, מה שראש העיר, זאביק ביאלסקי, שהקים והביא את רמת השירותים ברעננה ובטח בנושא ביטחון ב-2003, שאף אחד לא ידע להגיד את הדלת של דיפיברילטורים, זאביק הגיע עם הנושא של דיפיברילטורים בתוך הסיירות ואת כל הדברים, אבל גם זאביק ידע לשמור ולתת רמת שירותים גבוהה ביחד עם הצוות שלו ובאופן הדוק ובפגישות עם הסגנים ועם חברי המועצה ועם הכל, רמת שירותים גבוהה, אבל בלי להניש את התושבים, אפרופו עליית ארנונה. תודה, לא, תודה רבה רבה רבה, אל תשכחי את אגרת לא. הטיול. אנחנו ממשיכים הלאה. אישור מועצת העיר לתיקון חוק עזר רעננה למניעת רעש, התש"מ 2020. החומרים נשלחו לכם, אבקש מהיועצת המשפטית להסביר. אנחנו מדי פעם עוברים ובודקים את חוקי העזר, ומצאנו לנכון להוסיף עוד אירועים
שלא נמנו קודם בחוק לגבי סמכות שאפשר בהם לאפשר לעשות מה שנקרא רעש יותר מאוחר, כמו ליל יום ירושלים, ליל המימונה, ערב ראש השנה האזרחית. כמו כן, הקשחנו את האכיפה לגבי רעש מתיקונים, שיפוצים, בנייה, רמקולים, רעש שנוצר מעבר לשעות המותרות בחוק, וכנ"ל אזעקות. מה שהכי חשוב זה שאנחנו נתנו בחוק סמכות, אנחנו מבקשים לתת בחוק סמכות למפקחים של הרשות להיכנס, לבצע פעולות ולהטיל קנסות במקרים הנדרשים, ולכן אנחנו מבקשים גם לתקן את צו העיריות עבירות קנס. אוקיי, מי בעד? בעד. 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 טוב, אנחנו עוברים לסעיף 9. אני פשוט בדרך כזאת או אחרת. חיים, אני מבקש להכניס לפרוטוקול בהקשר לחוק הזה, להיות בשימת לב שפקחים מפעילים את סמכותם, נכנסים, מטפלים, כל הדברים האלה כשהאכיפה מתגברת ונדרשת, להקפיד א' על פי החוק, ב' מאוד מאוד להקפיד על מידת הסבירות, שלא יהיה מצבים שאנחנו יכולים בטעות לגלוש לשיקול דעת לא נכון. זה קורה היום במדינה שלנו, זה קורה בכל מיני מצבים אחרים. תודה. בכפוף לכללי הדמוקרטיה והכללים הקשיחים, וכאן על פי חוק העזר הזה יש אחריות אישית לגמרי לראש העיר לראות שזה קורה. אוקיי, תודה רבה. אני רוצה עוד לפתוח לפני שאני עובר לסעיף 9. מבקשות פה דפנה לציין במפורש, תיקון חוק עזר מניעת רעש וצו העיריות עבירות קנס אושר פה אחד. אוקיי, אני רוצה פשוט להתנצל בפני איילה שביקשתי שתבוא לפה, שלגעת בסעיף 9, כי היא עזרה לי לאורך שנים, ולצערי הרב היא נאלצה לעזוב מכאן בבושת פנים. אז אני מנצל את ההזדמנות ומבקש להביע בפני הצער על זה שנאמר מה שנאמר, והיא הלכה מפה, כי באמת עזרה לי במשך שנים. היא הלכה לפני שאמרו. אוקיי. סעיף 9, אישור מועצת העיר להעסקת גברת מיכל בידני כעוזרת אישית לראש העיר במשרת אמון בחוזה אישי בטווח שכר 45-55% משכר מנכ״ל על פי אישור משרד הפנים ומשרד האוצר. אריאל, תסביר. כן, אנחנו מבקשים לאשר את מינויה של מיכל בידני כעוזרת לראש העיר. מדובר במשרת אמון של ראש העיר בחוזה אישי. טווח השכר הינו 45-55% משכר מנכ״ל לפי הגדרות משרד הפנים, וזה אושר על ידי משרד הפנים ומשרד האוצר. שלחנו אליכם את קורות החיים של מיכל כנדרש. התפקיד הנעל לא אויש עדיין בקדנציה הזו. אנחנו נעביר כמובן את אישור המועצה ככל שזה יאושר למשרד הפנים על פי הפרוצדורה המקובלת, ואנחנו מבקשים לאשר את המינוי. מי בעד? לגופו של עניין ולא לגופם של אנשים, כי אני לא מכיר את מיכל ולא כל דבר אחר. תראו, יש היום 6,970 בפרסום האחרון מובטלים בעיר רעננה שלנו. אז אפשר עכשיו להתווכח אם זה לפי ביטוח לאומי, לפי מכון כזה או מכון אחר. אנחנו מדברים פה על הוצאה נוספת שכרגע אפשר לחיות בלעדיה. אני חושב, אני פה פונה, אז א', מבחינה ערכית, כספית, לדעתי אסור למועצה לאשר עכשיו הוצאה נוספת של כמה מאות אלפי שקלים. אני מדבר עכשיו לגופו של עניין ולא לגופו של בן אדם, שזה יהיה ברור. אני עכשיו מסתכל לכיוון של היועצת המשפטית. אני מחזיק פה חוזר של משרד הפנים, אגף בכיר בקרת הון אנושי, שיצא בעשירי לדצמבר 2018. מה אומר אותו חוזר? יודגש כי העסקת עובדים במשרות אמון בחוזה אישי טעונה אישור משרד הפנים וכולי וכולי וכולי, וזה מתאפשר רק ברשויות מקומיות שאינן בתוכנית הבראה או תוכנית התייעלות, אחרי שפה אמרתם לפחות 6 פעמים שאנחנו בתוכנית התייעלות, ואשר תקציבן השוטף מוזן בשנתיים הקודמות למועד הגשת הבקשה להעסקת עובדים במשרות אמון בחוזה אישי
על פי דוחות מבוקרים, והמאזנים שלנו לא מאוזנים, התוצאות שלנו. ולכן יש פה שני תנאים שלא מתקיימים. ולכן אני מציע שתעשו שיעורי בית, תעצרו את המינוי עכשיו. אני לא מדבר על הצד הכספי, שלדעתי זה טעות. אני מדבר פה גם על הצד החוקי או על פי הנחיות של משרד הפנים. יש פה כרגע, בוא נגיד, מכשול שאתם לא התגברתם עליו. ולשם כך צריך שהגזבר יפנה ויעשה, בדיוק כתוב פה מה צריך לעשות. אז יקי. אני לא אסביר לכם מה לעשות. האישור שלה הוא אישור במועצת העיר, והדברים עדיין צריכים לעבור גם במשרד הפנים. לא, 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 אז אני, איך מועצת העיר? יקי, אני, יקי, אני ראש העיר היחיד במדינת ישראל, נכון להיום, שלא מחזיק לידו אדם שמתעסק גם בפן הפוליטי ובכל מקום. אני מצטער לבוא ולומר, שנה וחצי אני עושה את זה, ואני עובד הרבה פעמים כמו פקיד. אני חייב מישהו שיסייע לי בדברים האלה, זה יתרום לטובת העבודה השוטפת והקשר ביני גם ביניכם. אני חייב מישהו שיהיה גם בפן הפוליטי. אחת הסיבות שאנחנו אתם הסתייעתם בה בתקופה האחרונה, כשרציתם לעשות כל מיני פעולות, והיום לבוא ופתאום להגיד את הדברים האלה, תקשיב, זה לא הוגן. אחת הסיבות שקרן אנחנו לא יודעים לעבוד ביחד, זה שאתה לא מוכן להקשיב. יש פה נקודה, זה שאתה צריך או לא צריך, אני לא נכנס לזה בכלל. מועצת העיר לא יכולה להצביע על משהו שעל פי חוזר משרד הפנים, אסור. היא צריכה להצעיר פה איקס הצהרות. יש לנו יועצת משפטית. אני יקי, ברשותך, אותו ראש אגף, ראש אגף כוח אדם ושכר בכיר במשרד הפנים, נשאלה על ידינו בכתב בשאלת פרה-רולינג, האם אפשר לעשות את הדבר הזה מבחינת תנאי השכר, טווח השכר. היא ענתה בכתב, אגב, בתאום, שנייה. היא לא רק יודעת, א' היא יודעת את זה, וב' היא חלק מהשנייה. יקי, אני חושב שאתה מתבלבל במונחים, אבל אנחנו לא תוכנית ברשות הבראה. אנחנו רשות איתנה שמתמודדת בתוך, שנייה, אנחנו מתמודדים עם מצב כספי שבו נאלצנו לגבש תוכנית התייעלות. אמרתי התייעלות או הבראה, ולכן אנחנו בתהליך התייעלות, אתם השארתם את זה גם היום. אתה מדבר על מושגים שהם החלטה של משרד הפנים מגדיר לרשות שנכנסת לתוכנית הבראה. יקי, אף אחד לא מנסה פה לגנוב סוסים. אנחנו נמצאים בתהליך ארוך, קיבלנו את כל האישורים, הכל בכתב, נמסמך לכם את זה, אתם תראו את הדברים האלה. אנחנו לא עושים שום דבר בלי הייעוץ המשפטי. חוזר משרד הפנים מתייחס לתוכניות התייעלות או הבראה שחתומות כלפי משרד הפנים, כלומר קבלת מענקים, הלוואות וכיוצא בזה ממשרד הפנים. לזה זה מתייחס. טוב, חבר'ה, אנחנו עוברים לזה. בואו נדבר על תוכנית עצמאית שלנו. עוברים, תכף דרורה בן לבין. לא, זה חלק מההתייעלות של ראש עיר, זה שיש לו עוזרים ושנצמדים ועוזרים לו. גם משה רבנו קיבל הוראה, תמנה לך שרי אלפים ושרי מאות ושרי חמישים. אבל הוא לא היה בתוכנית התייעלות. כי נבול תיבול, אדם לא יכול לעבוד לבד. 40 שנה הוא היה בתוכנית התייעלות, 40 שנה ולא עזר לו. אוקיי, ברז. בעד. לפני שאני אומר בעד, אני רוצה גם להגיד מספר מילים על הגברת מיכל בידני. אני חושב שראש העיר לקח את הראש. אילן, שנייה, אני רוצה... את ביקשת שלא יפריעו לך, אל תיכנסי לדבריו. אל תיכנסי לדבריו. אחר כך, אילן, אחרי שתסיים. אוקיי, אני רוצה להגיד מספר מילים על מיכל בידני. לא, תגיד, לא. לא, אני... אחר כך נעשה סבב. בעד. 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 נגד. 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 נגד, ואילן, נדמה לי שאתה מדבר גם על חברת רשימה פוליטית שלך. רונית, תפסיקי לנהל את הישיבות. מה? תפסיקי לנהל את הישיבות. תהיה רגוע, מה אתה נלחץ? תפסיקי לנהל את הישיבות. רק אני מדברת, אתה נלחץ. לא, את מפריעה לאנשים אחרים, ואת אחר כך מתפלא שאני מפריעה. לא, אני מונעת פה ניגוד עניינים. אוקיי, בסדר, רונית, אוקיי. אוקיי, טוב. מה, אני שמח לבשר. הלו, עוד לא שמעת אותנו. אוקיי, בסדר גמור. אתה כבר מבשר. אוקיי. מבשר ואומר. יקי נגד. אלי אלוש נגד. אוקיי, 11 בעד, 7 נגד. אני מאחל הצלחה למיכל בידני.
ואם אתה רוצה לומר משהו, אילן, אני אשמח. אוקיי. קודם כל, אני לא פועל בניגוד עניינים, אני מכיר את מיכל בן עדני המון שנים. אני חושב שבתחילת הקדנציה היית צריך לקחת לך עוזר או עוזרת, כי ראש עיר עובד תחת לחץ כבד, במיוחד שאנחנו גדלים, עירת רעננה גדלה לעוד מעט 100,000 תושבים. את היכולות של מיכל אני מכיר, ואני אומר לך, מיכל, אני לצידך מתי שתרצי, כעזר, אם תצטרכי עזרה, אני אעזור לך, ואני חושב תצליחי בתפקידך, וישר כוח. תודה רבה, אילן. איך 11 איפה לשבע? מיכל? לא אפשר 19? להגיד לה שתיכנס לפה, איפה היא מיכל? חיים, אנחנו לא 19? לא, איך 11 ושבע? מה? הילד חולה. הילד חולה. חיים, אני מבקשת להתייחס לאילן בכל זאת, וגם לנושא. קודם כל, באמת אין פה שום דבר אישי, וגם אני מכירה את מיכל, ומכירה אותה לטובה, רונית, והכל. רונית, אילן, אני רוצה להגיד לך דבר אחד, אילן, גם לך כסגנית ראש העיר, נכון, ואני הצבעתי, הייתה עוזרת. לא נכון, ייתכן שראש עיר ישב ולא יהיה לו עוזרת. די, אל תלחץ, תן לי להסביר. אני לא נלחץ בכלל בכלל. מה שאני מבקשת עכשיו להגיד, קודם כל דיברו איתך על הנסיבות, וכמובן זה לא אישי, ובנסיבות אחרות אתה ראית שעל אורנה, על הודיה, לא הייתה בעיה, כולנו הצבענו. מה שאני מבקשת אילן להגיד לך, שנדמה לי שאתה ומיכל, תקן אותי אם אני טועה, נמצאים באותה רשימה פוליטית שהוגשה למשרד הפנים בבחירות האחרונות. התואה, טעות מרה. היא לא הייתה ברשימה שלך? בכלל לא. ממש, ממש, ממש לא. אני ברשימת הליכוד. ממש, ממש לא. אוקיי, אנחנו עוברים לסעיף 10. אבל אתם באותו סניף. הנחת נספח להסכם הקואליציוני. הם גם באותו עיר. יש לי הערה לגבי... חבר'ה, לא. אנחנו מניחים... כן. אנחנו מניחים... רגע, אני רוצה... נספח... לא עכשיו, אחר כך לא עכשיו. אני רוצה לעזור לך, יש לך פה טעות. לא, אני לא רוצה. אבל יש בעיה עם הנספח. אני לא רוצה כרגע. אבל יש לך בעיה עם הנספח. בסדר, דבר אחר כך. אני מניח את הנספח להסכם הקואליציוני שנשלח לכם מבעוד מועד, ואני רוצה להודות לאנשים שנמצאים פה בקואליציה באופן כללי, ולסיעת לב על עצם העובדה הזאת שהם ויתרו על השכר, ובתמורה הם קיבלו, תודה רבה, את 10 החודשים האחרונים, ואני חושב שבאמת אפשר להכיר להם תודה. אני לא חושב שיש הרבה אנשים שהיו מוכנים לעשות את הדבר הזה, ואם אתה זוכר בתחילת הקדנציה אתה גם רצית סגן בשכר. כולם רצו סגן אוקיי, בשכר. אבל, יש פה בעיה עם סעיף, ההסכם. רגע. ברודה, יש לך בעיה עם ההסכם, אני רוצה להסביר לך. תקשיב. כן. אני אעזור לך, אני רוצה אוקיי, לעזור לך. אתה ממש עוזר. תקשיב, אתה הוספת להם 10 חודשים. זה כל מהותו. אבל איפה הבעיה? תגיד לי, הזרזר שישב בשקט שם. הזרזר, שב בשקט. תאמין לי, איפה הבעיה שלך? תפסיק למבוח חיים, למה אתה יורד לרמה שלו? כבר שנתיים אתה מיילל, מה לעשות שרבת עם פרידמן? הפרת איתו הסכמים? מה לעשות? זה חוזר אליך בגלגל. גולדמן, הכל בסדר. אוקיי, אני רוצה להסביר שיש פה בעיה, כי 60 חודשים יש לניר קריסטל, 60 חודשים יש עכשיו לסיעת לב, ובקופה יש עוד 70 חודשים. אתה יכול להסביר לי איך זה יכול להיות? אתה הבנת, חיים? לא שמעתי אותך. סך הכל, סגן יכול להיות במקסימום 60 חודשים סגן. עכשיו, אתה הוספת ללב 10 חודשים נוספים. ויש פה בעיה. כי אם נוציא את ניר החוצה, יש לו את 60 חודשים שלו. אני רוצה לזה, אתה לא מקשיב לי. יש לך 60 חודשים נתת עכשיו לסיעת לב, אבל יש לך הסכם קואליציוני עם סיעת, עם הרשימה הדתית המאוחדת של 30 חודשים, גולדמן 20 חודשים, ולאדון ארז ברט יש עוד 20 חודשים. זאת אומרת, מאיפה אתה ממציא 70 חודשים? אני לא יודע מה אתה מדבר, אבל אחר כך, אחרי הישיבה, בצד אני אראה... אז לכן אתה לא יכול, להניח את ההסכם הזה. בדיוק את החישובים האלה. לא, אבל חיים, אתה כדי להניח את ההסכם הזה. סעיף 11. רגע, חיים, רק שנייה. לא, אתה לא מקשיב לי. כן. אתה לא יכול להניח הסכם פסול. לא חוקי. ההסכם
נראה ואושר על ידי היועצת המשפטית. אז היועצת המשפטית טעתה. אבל כנראה שהיא יודעת לא פחות טוב ממך, חבר'ה. זה עניין של מספרים, אתה לא מבין, זה לא קשור. היא אומרת שהיא לא אישרה את זה, חיים. לא, היא לא אישרה את זה. אז למה אתה אומר שהיועצת המשפטית אישרה את זה? היא ראתה את הדברים. אבל יש לך פה טעות, אתה לא מבין. אנחנו עוברים ל... רגע, שנייה. אתה נתת להם 10 חודשים שלא קיימים. אני אנסה להגיד את זה. שאלי ייתן לי, אני אנסה להגיד גם. אוקיי. לי יש בעיה אחרת עם מה שכתוב פה. אוקיי. לפי ההסכם יש לך התחייבות לתת להם 200,000 שקל מתקציבי העירייה לכל מיני נושאים, ועוד 200,000 שקל לנושאים אחרים. עד כמה שידוע לי, עד שהתקציב העירוני לא אושר, מי שבסמכותו לתת כספים מהתקציב העירוני זה למועצת העיר. איך זה יכול להיות בתוך הסכם קואליציוני? סעיף מההסכם הישן, אם יורשה לי. גם, אז כנראה גם ההסכם... ברגע שהצגת הסכם חדש, זה הסכם חדש. מה זה קשור להסכם ישן? ההסכם הישן כנראה היה גם לא בסדר, אבל ההסכם... חברים, אבל את רוצה... עדית, את רוצה לפגוע בבטיחות בדרכים? את רוצה לפגוע... המדור הגיל הרך, אולי הראשון בארץ של... אריאל, אתה לא פוליטיקאי, אל תתפלמס. אריאל, אתה המנכ"ל, אתה פקיד, אל תתנהל ככה. חברים, אתם רשאים... לערער על מה שאתם רוצים. לא אם אתם לראות. חושבים, אם אתם חושבים שאני ישבתי או איזה מישהו פה מפקידי העירייה ישב ונעשה על ידי יועצים משפטיים מהשורה הראשונה, וזה טופל, וזה טופל, ואם יש לכם לזה תעררו בכל מקרה. אלה העובדות. סעיף 11, לא, סעיף 11, אישור מינוי, אחר כך תגידו שלא שמעתם, אישור מינוי חבר מועצה כנציג בוועדה החקלאית בהתאם לסעיף 153ב לפקודת העיריות. מדובר בוועדת חובה בערים מסוימות, ביניהם העיר רעננה, וזאת בשל כמות החקלאים בה. המועצה נדרשת למנות חבר מועצה כנציג מטעמה. בהמשך לנספח נשלח לכם, אנו מעלים להצבעה את אישור מינויו של רחמים שלום כנציג בוועדה החקלאית, בהתאם לסעיף 153ב לפקודת העיריות. מי בעד? ארז בעד. אילן בעד. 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 מה אנחנו נגד? בעד. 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 דרורה. בעד, אוקיי. אל תשתתפו בהצעה. אל תשתתפו... לא, בגלל שאתה מעביר נושאים בצורה לא מכובדת ומנסה לרעה את הסמכות שלך. אתם... וזה, הייתי אומר שזה אפילו קצת ברוטלי מה שעשית לדוקטור עדית יאמנט עכשיו. אישור מינוי... רונית. אתה לא יכול לבחירת עובדים בכירים. את תגידי אחר כך שלא שמעת. רונית, לפי סעיף 169ב לפקודת העיריות, נוסח חדש, לבחירת יועצת משפטית. כולם יודעים שדפנה מסיימת את תפקידה ויוצאת לגמלאות. אנו מודים לה מקרב לב דפנה על הדברים, ואנחנו עכשיו צריכים לבחור ועדה לבחירת היועצת המשפטית החדשה או החדש בהתאם לפקודת העיריות. ההרכב המוצע לוועדה בהתאם למתווה הפקודה: יושב ראש הוועדה, ראש העיר חיים ברוידה, חבר מועצה חיים גולדמן, גברת רונית ויינטרופ חברת מועצה נציגת האופוזיציה, מר אריאל אילדה סיימר מנכ"ל העירייה, נציג משרד הפנים שימונה על ידם. יש התייחסות לסעיף 12? כן, יש התייחסות של אלי אלוש. כן. אני מתנגד למינויו של חיים גולדמן לישיבה כל כך חשובה, לוועדה כל כך חשובה של מינוי יועצת משפטית. אוקיי. חיים גולדמן, ואני אגיד את זה מה שנקרא כדי לא לפגוע בצנעת הפרט, חיים גולדמן מונה כחבר מועצת עיר, כן? וקיבל תמיכה מאנשים שאני חושב שזה לא יכבד את עיריית רעננה שאדם כזה יכהן כחבר בוועדה. זה ממש לתת, זה ממש לתת לאכבר לשמור על השמנת. אוקיי. ואני מתנגד מכל וכל למינויו. אוקיי. של חיים גולדמן. אוקיי. אני רק רוצה לתקן... לדעתי הוא פסול בכלל להיות חבר מועצת עיר. אני רק רוצה לתקן את מר... אם הציבור ידע מי תמך בו, ולאחר גם שהתברר... הוא לא התכוון לתת לאכבר, הוא התכוון לתת לחתול.
החתול, אתה אכבר מבחינתי, אתה אפילו לא חתול. אז פעם הבאה תכין שיעורי בית. אתה אפילו לא חתול. אכבר, חתול, תחליט קודם מה אתה. אולי תספר, אולי תצא קודם כל ואיזה... אני חושב שלמען... אנחנו עוברים להצבעה. מי בעד כינוי חברי ועדת המכרזים לבחירת עובדים בכירים לפי סעיף 169 ב' לפקודת העיריות נוסח חדש לבחירת יועצת או יועץ משפטי? ארז. בעד. אילן בעד. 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 איך? אנחנו לא מצביעים כי לא ידעים. לא מצביעים, אין בעיה. אנחנו לא משתתפים בשום הצבעה עד שלא תתקן את ההתנהלות שלך. עדכון חברי ועד הנהלת עלה. כדאי לבקש מהם, חיים, לבקש אחד אחד בבקשה לשמוע שהם לא רוצים להשתתף בהצבעה. אוקיי, צבי. אתם לא רוצים להצביע? אוקיי, צבי, אתה מעוניין להצביע? אתה הפסקת את הישיבה בעצם. צבי, לא, אתם צריכים גם להגיב אחד אחד. זה החוק חל על כולנו, אחד אחד. רוצים שמית, רוצים שמית, אה? אוקיי, אומרת היועצת המשפטית, אין זכות למועצת העיר לדון בנושא של הנחת הסכם קואליציוני מצטער. צבי, צבי, מה אתה אומר? לפחות תיקח חזרה את זה שהיועץ... חיים, חיים, תאפשר לאילנה להגיד מה החוק אומר. אני בטוחה שהעדית תשמע, היא תבין. תן לה לדבר. אוי, אילנה או דפנה, תסבירו. אמרנו... דרורה נהייתה מומחית לחוק. לא שומעים. הסכם קואליציוני מונח על שולחן המועצה, הוא לא לדיון במועצה. אז ראש העיר לוקח את דבריו חזרה. אוקיי, 13, עדכון חברי ועד הנהלת עלה, העמותה לקידום הספורט ברעננה, עין רייש, 580416824, נציג האופוזיציה. בישיבה הקודמת אושרו חברי הוועד המנהל בעמותת עלה. האם חברי האופוזיציה, האם הם מתנגדים לרחמים שלום? האם הם מתנגדים? כי לא הייתה פה הצבעה. אוקיי. אנחנו הצבענו אחד אחד. אתם מתנגדים? לא מצביעים. לא משתתפים בהצבעה. לא מצביע, אתם פה. בעד, נגד, נמנע. לא משתתפים בהצבעה. אין כזה דבר. אוקיי. אנחנו רוצים להצביע. חבר'ה, רק רגע, תקשיבו רגע, אני רוצה לומר לכם במלוא הכנות. אתה עם הדורסנות שלך, עם הדורסנות שלך. אתם נציגי ציבור. אתם נציגי ציבור שעושים טעות בדרך שבה אתם מתנהלים ומתנהגים. אם אתם חושבים שזה כבוד, אנחנו ממשיכים הלאה. את ההתנהלות האלימה והאלימות של חברי הקיבוציה. אגב, כן, אני מגנה בתוקף את ההתנהגות והציבור רואה אתכם. עדכון חברי ועד הנהלת עלה, העמותה לקידום הספורט, לא, יקי, ברעננה, עין רייש, לא רוצה, 580-41-6824. אני רוצה להצביע, מה אתה... אוקיי, בסדר, אני לא יודע, אתם... אתם, יקי, תקשיב. אני, מי זה אתם? אני פה, אתם? לא משנה. אתה יושב פה בשולחן של אנשים שמנסים בדרך כזו או אחרת לפוצץ ישיבת מועצה, ואני אומר, אני לא אתן לכם את הדבר הזה. אני יושב פה... אתה רוצה שאני אדבר אליך בלשון רבים? דבר אליי בלשון יחיד. בסדר, אז בוא, תסביר, תצביע. אני לא רוצה להסביר, אמרתי שאני בעד. תרשום שאני בעד. אוקיי, בעד. תודה רבה. על איזה סעיף? על איזה סעיף? על הסעיף של רחמים. 12 בעד, והשאר... לא נמנעים, השאר לא מילאו את חובתם, זה הכל, הם לא מילאו את חובתם, הם לא הצביעו נגד ולא נמנעו, הם בכלל לא מילאו את חובתם לציבור. בישיבה הקודמת אושרו חברי הוועד המנהל בעמותת עלה מלבד חברי האופוזיציה, וזאת מאחר ולא הגישו שם של נציג מטעמם. כעת הוגש שם הנציג על ידי האופוזיציה. אנו מביאים לאישור המועצה את מינוי הגברת עידית דיאמנט כנציגת האופוזיציה בהרכב חברי ועדת הנהלת עלה, העמותה לקידום הספורט ברעננה. ארז בעד. אילן בעד. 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 חיים, אני חושב שזה לא ראוי שבכלל נעשה הצבעה כאשר נציגי האופוזיציה לא נמצאים פה ברגע שהם בוחרים את הנציג שלהם. אני מקבל את הדברים שלך. ולכן אני מתנגד. זה יעבור, זה יעבור. הבעיה היא, מיכאל, ברשותכם, הבעיה היא משרד הפנים,
מחכה לשם הזה. זה משנה, אז הוא בסדר, אז הוא יעביר את הזה. אפשר להעביר את השם בלי ש... אבל הוא נמנע, הוא נמנע. מה? אתה נמנע? אריאל, תקשיב. תצביע. אני חושב שיש איזשהו טעם לפגם בצורת ההתנהלות כאן. לא יכול להיות שאנשים שהם נבחרי ציבור יחליטו שהם כן באים, שהם לא באים, מתי הם יוצאים, מתי הם נכנסים, איך הם מפוצצים, למה. לא, לא, לא רציני. כיבדתי אותם בפעם הקודמת שהם התנגדו, וזה זכותם וזה מצוין. אני חושב שכאשר בוחרים בן אדם שהוא נציג של האופוזיציה, והם עצמם בוחרים לצאת מההצבעה הזאת, אני חושב שאנחנו צריכים פשוט להחליט שלא בוחרים אף אחד מהם. זו דעתי, לכן אני מתנגד. אז אני אגיד לך, מיכאל, אגב, אני מקבל את הדברים שלך בהבנה מלאה, אבל אנחנו לא יורדים לרמה הזאת, לכן אנחנו לא נשחק במשחקים, אנחנו מנהלים פה עיר, וצריכים לנהל פה עיר, ואם אתה, מה שנקרא, נמנע, אני מקבל את זה. לא, אני לא נמנע, אני מתנגד. אה, אתה מתנגד, בסדר. כן, בטח, למה? אוקיי, חיים. בעד. בעד. בעד, יקי. בעד, דרך אגב, מבחינת קורונה אני הכי בטוח, יש לי חברים הכי גדולים. תשמן, תצטרף אלינו. עוד התו הסגול. אני מבקש לומר. נאמן קורונה. אוקיי, חברים, אני נועל את ישיבת... רגע, אני רוצה להגיד מילה לפני שאתה נועל. כן. אני חייב להגיד לכם דבר אחד, כי צופים בנו תושבים, ואני חייב להגיד לכם שמה שקורה פה זאת בושה לדמוקרטיה. ישבתי 5 שנים באופוזיציה. מעולם, מעולם, לא העליתי על דעתי להתנהל באופן הזה שלא מכבד לא את הציבור ששלח אותי, לא אותי ולא את חבריי למועצה. בתוקף היותך חבר מועצה, קואליציה או אופוזיציה, זכותך להביע את דעתך, זכותך להצביע בעד, להתנגד. אם נודיע לך את רגע, הזכות. רגע, אל תיכנסו לי לדברים. ניר, אתה פשוט נהנה לדבר, אין לי הסבר אחר. זכותך, אני כרגע מדבר ואת לא נכנסת לי לדברים. אל תהיה היסטרי. שתהיה ראש העיר, תגיד את זה. מה אתה רוצה? אל תיכנס לי לדברים. אתה עדיין לא ראש העיר. נכון, ועדיין זכותי עדיין רוצה להביע את דעתי. סליחה, חיים. ניר, ולהיפגש עם יעקי מתחת למים. זכותי כחבר מועצה להביע את דעתי, ועל פי החוק אני אזכיר לך, לכל אחד מאיתנו יש זכות לבקש את הדיבור. הוא לא נתן לנו את הזכות. ואני, סליחה, קיבלתי את זכות הדיבור. לממש את הזכות הזאת. קיבלתי את זכות הדיבור מראש העיר, ואני אומר מה שאני בי. ממש לא. מר אלוש. ממש לא. קיבלתי את זכות הדיבור. ממש לא. קיבלתי. ממש לא. זה שתצעק לא יעשה את זה. זה שהוא נותן לך לדבר. זה שהוא נותן לך לדבר. עצוב, עצוב שכך אתה מתנהל. עצוב מאוד. בושה? חבר'ה, חבר'ה. ניר, זה גם בושה, זה גם בושה. חבר'ה, למעט. זה אני לא אגיד לך כמה דברים הם עוד אלימים. חבר'ה, למעט יקי, אתם עשיתם דבר שלא יעשה, והכל מתוך מטרה אחת, להכשיל ולייצר כאוס ולייצר פה זעם בתוך הדברים האלה. זה לא יעשה לסתום לחברת מועצה את הפה כשהיא מדברת איתך על תקציב ומינהל תקין. בחיים. זה לא, עדי דיאמנט חברת מועצה משנת 98. הבא שהיא שכחה, אתם עוד לא התחלתם ללמוד חלק מכם. גם אתה. אז אתה לא יכול לסתום לה את הפה ולהפסיק את רשות הדיבור שלה, לא לה ולא לאף חבר מועצה. בחברת מועצה שישים מלאכתם באמונה. מספיק עם זה. מספיק להילחץ כשיש אופוזיציה. טוב, אוקיי. כן, יש לך אופוזיציה כרגע. גדולה. אתם לא יכולים להשתלט על הדיון כל הישיבה ולעשות כזה ברגע. אתה יודע מה? אתה יודע מה? תשמח שיש לך אופוזיציה שאומרת את זה לפחות פרונטלי, כי לפעמים כשהדברים נאמרים, אתה יודע, לא בדיוק, אז הם הרבה יותר מסוכנים. רונית, זה ניסיון חיים. רונית, אנחנו יושבים פה שעתיים. ישיבות מועצת העיר בקדנציה שאני ישבתי באופוזיציה התארכו לידי 10 דקות עד רבע שעה. לבוא להגיד היום שאת ישבת שם שאני סותם פיות, זה כבר עובר כל גבול. אנחנו ממשיכים הלאה. אוקיי, דרורה, את רצית להגיד כמה דברים? לא רוצה. אוקיי, סדר יום מועצת עיר שלא מן המניין, 30/6/2020, על סדר היום מועצת העיר מתבקשת להפחית את הארנונה לשנת 2021 לכל הסיווגים בצו המיסים באופן שלא יבוצע העדכון של תוספת 1.1 תוספת על פי חוק. 2.
אישור צו המיסים לשנת 2021. יוסי, תסביר את שני הסעיפים האלה. טוב, מובאת פה הפחתה חריגה בארנונה, שזאת אומרת לא לאמץ את הטייס האוטומטי בשיעור אחוז 1.1%. בנוסף אנחנו מבקשים עוד שני תיקונים להנחות. אחד מהם זה נושא של הפטור לקבלן, להעמיד אותו על הפטור של לבניין ריק כמו כל תושב אחר לשישה חודשים. ההנחה להורה עצמאי היא לנכס עד 140 מטר, ובנוסף אנחנו מבקשים שהוראת הקבע, מי שיחתום על הוראת קבע, התשלום, כלומר להקל פה על התושבים, במקום שהתשלום יהיה דו חודשי אחד לחודשיים, אנחנו נפרוס את זה על פני כל 12 החודשים. כמובן, מי שרוצה. מי שירצה, ככה שהתשלום יתפלג באופן שווה על כל השנה. אוקיי, כן. אני רוצה לבקש שנצביע על כל דבר בנפרד, כי לי יש בעיה עם אחד מההצעות שלכם לתיקונים. אין בעיה. וזה ההצעה שאני רוצה לסייג ממנה. אפשר כן, אוקיי, בסדר גמור. אוקיי, על סעיף? רגע, אז אני רוצה להסביר למה אני מתנגדת ולאיזה סעיף, לא באופן גורף. להפחתה. להפחתה, לא. להפחתה, אבל לא להפחתת הכסף. אני חושבת, וזה דרך אגב, אני יכולה לצטט את ראש הממשלה שלנו, שאמר על משהו שההחלטה היא נכונה אבל העיתוי גרוע. אני חושבת שההחלטה לצמצם את הפטור לקבלנים על נכס שהם לא הצליחו למכור אותו מ-12 חודש לשישה חודשים היא כנראה החלטה נכונה. אני לא חושבת שזה נכון לעשות את זה בשנה הזאת שהיא השנה של הקורונה. שוב, יכול להיות מצב שקבלנים יהיה להם קושי למכור דירות בגלל העובדה שאנשים יש להם פחות כסף ואולי פחות מהם יוכלו לקנות דירות או לעמוד במחירים שאפילו של דירות שהם התחייבו אליהם. אני חושבת שבניגוד, קבלן זה בהחלט לא תושב שמחזיק בנכס לא מושכר. מבחינת הקבלן הדירות הן מלאי עסקי וזה שונה לגמרי מדירה שנשארת לא מושכרת. אני לא חושבת שזה נכון בעיתוי הנוכחי להוריד את את הפטור שקבלנים מקבלים על דירות ריקות מ-12 חודש לשישה חודשים. אוקיי, תודה. אני נעתר לבקשתך ואנחנו עושים הפרדה על סעיף אחד, מועצת העיר מתבקשת. רגע, אני מבקש להתייחס לצו לפני וגם לסעיף של ההפחתה, של ההתייקרות, לא ההפחתה. על האחוז נקודה, 1.1 אחוזים. קודם כל, מה שנקרא, אני מרגישה בשמחת עניים, לשם שינוי אני גם אברך על ההחלטה. מוטב מעט, מוטב מאוחר, מאשר לעולם לא. אבל אני רוצה להגיד לך שזהו, להסתפק ב-1.1 אחוזים, זהו, אחרי העלאה כל כך גבוהה שהייתה כאן בשנתיים האחרונות, בשנה וחצי האחרונות, זה לא פחות מאשר לעג לרש. זה ממש מגדיר מחדש את הביטוי לעג לרש, וזה מקבל תוקף, כשזה מקבל תוקף דקה אחרי שהעלית, לפני כמה דקות, עוד פעם השארת את היטל ההבטחה, שהוא רכיב של הארנונה. עוד מישהו? אנחנו מכבדים אותך, מחכים לך ולתשובה שלך. הכל טוב. אנחנו מנסחים מחדש את ההחלטה. הכל טוב, הרבה בריאות. האם אנחנו מנסחים מחדש את ההחלטה? לא, לא, לא. אנחנו ממשיכים הלאה. מועצת העיר מתבקשת להפחית את הארנונה לשנת 2021 לכל הסיווגים בצו המיסים באופן שלא יבוצע עדכון של תוספת 1.1 תוספת על פי חוק. אנחנו נעשה סעיף אחד ואת הסעיף השני. מי בעד הסעיף הראשון? ארז. בעד. אילן בעד. בעד. זה לא הפחתה. רונית, בעד. רונית, אל תפרי. לא. אוקיי. בעד. כן. הצבעה אחת. הצו בעד. בעד. אוקיי, איפה צבי הלך?
הוא גם כן כמוך. בעד. עדית. בעד. בעד. בעד, בעד. אוקיי, אז פה אחד, אני עובר לסעיף 2, אישור צו המיסים לשנת 2021. ארז. שינינו את הנוסח המקורי או שאנחנו באותו נוסח? לא, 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 באותו נוסח, הפרדנו בשני הסעיפים. בעד. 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 גלי. בעד. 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 נגד. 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 אוקיי. אני נועל את הישיבה הזאת, דרורה ביקשה במסגרת הזכות שלה להגיד כמה מילים, אז דרורה בבקשה. אנחנו לא אמורים את הצו לאשר? את כולו כאילו? חוץ מהשינויים? צריך להצביע על צו המיסים עכשיו בכללותו. מי בעד אישור צו המיסים לשנת 2021 כפי שצורף ומספר על ידי הגזבר? עשינו את זה, אריאל. לא, עשינו את שניהם. עשינו את שני הסעיפים. עשינו את שניהם, אריאל. ארבעה סעיפים? יוסי, זה בסדר? הצבעה על כל צו המיסים בשביל משרד הפנים, שלא יחזירו אותנו סתם. יש לנו, זה היום האחרון להעביר את זה, חציון א'. אוקיי, ארז. בעד. אילן בעד. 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 לא צריך להיות מפוצל מהשינויים, זה לא צריך להיות, אתה טועה. רונית, קדימה, אתם רוצים להצביע? עדית. רגע, רגע, היועצת המשפטית, דפנה, חילקנו את זה לשניים ועכשיו... אבל אנחנו בכל זאת מצביעים גם... אבל אי אפשר, אם מישהו, אם היינו נגד אחד מהשניים, אז אנחנו לא יכולים בעד שניהם ביחד. אז רגע, תקשיבו מה יש ליועצת המשפטית לומר. נרשום את ההסתייגות שלכם. מהסעיף שאמרתם. אוקיי, דרורה. לא, זה נגד, זה נגד, זה לא הסתייגות. דרורה, בואי תגידי ככה. נגד זה הסתייגות. רגע, עוד לא כולם הצביעו. אוקיי. בעד למעס הסעיף של ארנונה לקבל. בסדר, אבל זה מסתדר עם מה שזה, כן. בסדר, אני... בעד למעט סעיף דלת ארבע, אני קוראת לו? אוקיי. בסדר. טוב, אני עוד אגלה שהצלתי את גביית הארנונה ברעננה. אוקיי. אוקיי, יקי? כנל. כנל. אלי? כנל, כנל. אוקיי. טוב, אני נועל את הישיבה הזאת, ואני עוד רוצה, דרורה ביקשה להגיד כמה דברים במסגרת היכולת שלה. תגידי, דרורה. צו הארנונה? לא צו הארנונה, אני נעלתי ישיבה, ותכף שנעבור לישיבה הבאה, בין לבין, דרורה ביקשה ממני זכות דיבור ואני נותן לו אותו. אני רוצה, האמת היא שהדברים האלה הרבה יותר היו מתאימים. זה לא לפרוטוקול, נכון? לא, לא צריך להצביע. אנחנו כל אחד נצביע לפני בוראו. אבל לפני כן אני רוצה לדבר לגבי מיכאל. לנו נראה מאוד ברור שאדם יעבוד עם תקציב של 40 מיליון שקל ויהיה אחראי על התקציב הזה ויעשה הכל בהתנדבות. אני חושבת שזה פשע לדרוש מאדם לעבוד, הוא לא ביקש ממני והוא לא יודע שאני הולכת להגיד את זה, מבוקר ועד לילה. עשיתי את זה 5 שנים, חיים גולדמן עושה את זה כבר זה מה? אף אחד לא עבד מאיתנו בהתנדבות, זכותו גם בחוק. את גם לא מתנדבת בהתנדבות. חבר'ה, תפסיקו להפריע, אתם מתנהגים בצורה שלא מתאים לעיריית רעננה, חבר'ה, תפסיקו, די. אז אני קודם כל מדבר לך מאוד, מיכאל, הוא לא פה, הוא לא שומע אותי אפילו, זה לא ברור מובן מאליו. אבל רציתי לדבר עלינו כבני אדם. עכשיו לא אופוזיציה, לא קואליציה, אנחנו כולנו ברואים, כולנו בני חלוף, כולנו עוברי אורח בעולם הזה. והשבת, השבוע הזה קראנו שאהרון הכהן, שהיה אוהב שלום ורודף שלום, שהוא נפטר, ואת רודפת שלום, את רודפת שלום, אלי, אלי, אל תפריע לה. תודה. אל תפריע לה, אלי. את אוהבת שלום, את רודפת שלום. אלי, אל תפריע לה. השם ייתן לך בריאות. בכל מקרה כשאהרון נפטר... הקדוש ברוך הוא יעלה אותך מעלה מעלה. אלי, אתה מבזה את מועצת העיר רעננה בהתנהגות שלך. מבזה. פשוט מבזה, אני מבקש ממך להפסיק. אני לא מבזה שום דבר. אתה מבזה את העיר, אומר שהעיר... אני עושה את עבודתי נאמנה.
אלי, כל אחד לא הרמתי, יפעל כפי שהוא רואה. לא הרמתי את קולי בישיבה הזאת, אבל אני חייב לפנות אליך באישית. תירגע, חיים ברוידה, תירגע, תשתה מים קרים ותירגע. אתה מבזה תשתה מים קרים ותירגע. מועצת העיר, תודה רבה לך. תודה רבה לך. אתה עם השטויות שאתה עושה. תודה רבה לך, תמשיך את דרורה. דרורה. אני רק אגיד את המשפט היחיד. מי האיש האוהב חיים, רודף שלום, מי האיש, איך שבלבלתי מצעקות, מי האיש חפץ חיים. אם אנחנו רוצים להיות חפצי חיים ורוצים באמת להיות במקום של לרצות לחיות, נצור לשונך מרע. אם אני מסוגלת לראות בכל אחד מאיתנו את נקודת האור שבו, את נקודת הטוב שבו, יש לנו סיכוי לא להצטרך למסכות האלה. המסכות האלה נועדו לסתום לנו את הפה, לחשוב לפני שאנחנו מדברים. אהרון הכהן נפטר בשבת הזאת, נסתלקו ענני הכבוד. למה? כי הוא כל הזמן רודף שלום, הוא כל הזמן חיפש את נקודת האור שבשני. אז יש לנו את האנשים, את הדבורה, שמחפשת תמיד את הצוף מעל הפרח, ואז היא מביאה את הדבש. אבל יש לנו לעומת זאת את הזבוב שמחפש כל הזמן את האוכל בזבל. ואז מביא לנו השם רחם דברים מאוד מאוד מכוערים. אני מצפה מרעננה, כעיר איכותית, כעיר טובה, כעיר שאנחנו גדלים בה בשמחה ובאהבה, להבין שאנחנו כולנו רק בני אדם, לא משתלחים, לא מבזים, לא מעליבים, לכל אחד מאיתנו יש משפחה, לכל אחד מאיתנו יש ילדים, לחלקנו יש נכדים, לחלקנו בעזרת השם יהיו. לא יכול להיות שאנחנו ניתן שחרור לכל מה שאנחנו רוצים לדבר. חייב להיות איזשהו רסן מינימלי. ואם ניקח את זה, תשימו לב בפרשה השבת, בלק מבקש לקלל. למה? תבקש לברך את העם שלך, למה אתה מבקש לקלל? למה צריך לקלל את עם ישראל? תבקש לברך את העם שלך. כי יש אנשים שזה הלחם שלהם, לקלל, למצוא רע, למצוא את השלילי. אני מאחלת לנו, את מדברת על עצמך כנראה. מכל הלב, גם עליי, מכולנו, לשפר את לשוננו, ללמוד את זה. חיים, אני אעשה מה שאני רוצה ואתה לא תסתום פיות פה. לדבר בצורה מכובדת, לחשוב איזה טוב יש בשני. כי בכל אחד מאיתנו, פתחון פה לאנשים שלא ראויים לפתחון פה. אוקיי. ישיבת מועצת עיר 30. אני רוצה להגיד שאני מאוד נפגעתי דרורה, כי אני חושבת שההתנגדות שלנו היא מאוד עניינית, ולא הכוונה לפגוע באף בן אדם. אני מאוד מעריכה את העבודה בהתנדבות. עדית, נו באמת, אוקיי. 30/6/2020, דיון מיוחד, דוח מבקר העירייה. חיים, רק שנייה אחת. פעם נוספת אתה סוגר לה את הפה. אני רוצה דבר אחד להגיד, תודה דרורה. על סדר היום, אגב אני לא זוכרת שאנחנו התנגדנו לזה, על סדר היום חברים, אני אומר לכם באמת מתוך הלב, אני אומר לכם מתוך הלב, אתם פוגעים בתדמית של מועצת העיר וקודם כל בתדמית שלכם. תפסיקו עם ההתנהלות הזאת, עם הבריונות המילולית, כי רואים אותנו גם ילדים וגם מבוגרים, זה לא עושה טוב, זה רק בסופו של דבר פוגע בכל אחד. חיים, יש לי רק בקשה, תדבר לכל הקהל ולא, אל תפנה עיניים למי. אני מפנה עיניים למקום שממנו זה בא, יקי. אז אני רוצה להפנות עיניים למקום שממנו אתה מדבר כרגע, ותסתכל איך אתה נהגת בכל השנים שהיית באופוזיציה. נהגתי בכבוד גדול. 100%. אוקיי. על סדר היום, דיון מיוחד, בדין וחשבון על הביקורת בעיריית לשנת 2019. דין וחשבון, הממונה על התלונות הציבור לשנת 2019, דיון מיוחד בממצא דוח מבקר המדינה בנושא טיפול הרשויות המקומיות בהטרדות מיניות ובמניעתן. אני רוצה בראש ובראשונה להודות למשה אנדין שלא נמצא איתנו כאן היום, אבל הוא למעשה עשה את הדוח האחרון. אני רוצה להודות לגלית פלג שהיא החליפה את משה אנדין כמבקרת העירייה, ואנחנו מזהים שהיא עושה עבודה נהדרת, והיא מקבלת את כל הסיוע ואת כל העזרה ללא יוצא מן הכלל. ואני רוצה להודות לכל חברי ועדת הביקורת, וגלית, בבקשה. בראשות דבי סלוצקי. כן, אז דוח הביקורת לשנת 2019 הוגש.
העבודה שלכם, הדוח באמת כמו שחיים... דברי לרמקול, לא שומעים. הדוח כמו שחיים ציין נערך על ידי משה ועל ידי צוות הביקורת, ובסמוך להגעתי לרשות הגשתי אותו בעצם לראש העיר ולוועדת הביקורת. דוח הביקורת דן בנושא הקצאת חניות נכים ברחבי העיר, בנושא מנהלת העסקים, הכנסות מהמשרד לביטחון פנים עבור הבטחת מוסדות חינוך, בית הנוער המרכזי וניהול כספי של בית ספר דקל. הדוח כולל ממצאים והמלצות לשיפור תהליכי העבודה בנושאים שנבדקו ובמטרה לבחון עמידה בהוראות כל דין, תואר עמידות ועיקרון היעילות והחיסכון. דוח הביקורת כולל תיעוד של תהליך עבודה של צוות תיקון הליקויים בראשות המנכ״ל, והיו שותפים פה גם גזבר העירייה והיועצת המשפטית. הצוות תרם לתהליך הביקורת בכך שזימן אליו מבוקרים וביקש לבחון את התקדמות יישום ההמלצות על ידם, ואני רואה בכך בעצם את הדגש שהוא נתן לחשיבות הביקורת. דוח הביקורת השנתי הוצג ונידון בוועדת הביקורת, אשר מגישה את סיכומיה למועצת העיר בהתאם לפקודת העיריות. יש לכם פרק בדוח שמדבר על תלונות הציבור לשנת 2019, וניתן לראות שיש שם ירידה גם בכמות התלונות שהוגשה לעירייה, וגם בכמות התלונות המוצדקות שנמצאו. בנוסף הוגש לכם דוח מבקר המדינה בנושא הטרדות מיניות, בו צוינה רעננה. רעננה צוינה לטובה, היא ורשות נוספת, בכך שפעלו בהתאם לקוד וולנטרי, שהביא לביטוי את מחויבותן והירתמותן להובלת תהליך ארגוני שיאפשר סביבת עבודה מכבדת ושוויונית בכל הקשור להטרדות מיניות ומניעתן. בהקשר הזה ציין משרד הפנים שילמד את הנושא מול העירייה וילמד את דרך עבודתה. דבי. מוגש לכם דוח 35 על ביקורת בעיריית רענן לשנת 2019. השנה ועדת הביקורת דנה בדוח שהוכן על ידי המבקר הקודם, כמו שנאמר, מר משה אנדין, והושלם על ידי המבקרת החדשה, גברת גלית פלג. אני מודה לשניהם ולמזכירת הוועדה, גברת מיכל ירון, על תרומתם ועל שיתוף הפעולה להצלחת עבודת הביקורת. גם השנה היו מספר נושאים מבוקרים, אני קצת חוזרת על מה שגלית אמרה, מנהלת עסקים בגידול המתחייב מגידול אזור התעשייה, עדכון של חניות נכים במערכות ה-GIS, חוסרים במערכת דיווח של המאבטחים, ערבוב ורישומים של העלויות בין בית הנוער ומועדון הזהב. אני חוזרת ומדגישה פעם נוספת את החשיבות של תהליך הביקורת לשמירה על המינהל התקין והיעיל בכל מערכת שלטונית במשטר דמוקרטית. מכאן התפקיד שלנו כחברי מועצה להבטיח את עצמאותה של הביקורת העירונית במיוחד מול הגורמים המבוקרים. השתתפות ברוב הדיונים דוקטור עדית דיאמנט, איילת ארז סגן וענבר אוכבר. הצטרפו בישיבה האחרונה גם רחמים שלום ודרורה כהן. לפני כן כיהן כחבר הוועדה לורן אייש. תודות לכל החברים על השתתפותן הפעילה בדיוני הוועדה. תודה. תודה רבה, אנחנו נעבור להצבעה. אני רוצה משהו אחד להגיד על הציון לשבח שעיריית רעננה קיבלה בנושא של ההטרדות המיניות. אני חושבת ששווה להגיד תודה למירי נוימן שעושה פה כבר הרבה שנים באמת עבודת קודש בנושא ומביאה הרבה מאוד גאווה לעיר. אכן, אז באמת תודה למירי נוימן. אנחנו עוברים להצבעה. מי בעד אישור המלצות והסיכומים של ועדת הביקורת? רוצה להצטרף לתודות, גם אני בעד. אילן בעד. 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 דבי. בעד. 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 טוב, אני, מועצת העיר מאשרת את המלצות והסיכומים של ועדת הביקורת. אני רוצה לומר לכולם תודה רבה, ואני מבקש שוב וחוזר, רבותיי, מסתכלים עלינו, ואנחנו חייבים להתעשת. כל המילים שאנחנו אומרים הן לא מתאימות, חבל. אני רוצה להודות לחברים שעושים פה לילות כימים בהתנדבות ובימים לא קלים, ואני חושב שרעננה מטבע לתת דוגמה לכל הערים בארץ,
איך צריכה להתנהל קהילה, ובאמת תודה רבה וערב טוב לכולם. אני אתן לך ציון לשבח.